צהריים טובים חברים, מקווה שאתם מרגישים טוב ושהכל בסדר. שיעור חזרה מוצא אתכם בזמן שבו אתם רוצים להיות... נמצאים בו. בגדול אין לי תכנון מסודר, אף פעם אני לא עושה כזה שיעורי חזרה. אני מציע לכם להציע שאלות שניסיתם לפתור ולא פתרתם או משהו בסגנון, ונפתור אותה ביחד, כמובן שלא חייבים, יש מספיק מבחנים במודל משנים קודמות. אפשר לפתוח מבחן או שניים ולפתור את השאלות משם על הסדר, מה שנקרא. לפני כן יש לי מישהו שאלות, הערות, יותר כלליות שהוא רוצה לשאול, לפני שנכנסים לשאלה מתמטית ספציפית כזו או אחרת. יש למישהו שאלה מתמטית שהוא ניסה לפתור ולא הצליח ורוצה שנפתור ביחד? גלעד, אלעד, אפשר לשאול שאלה על המועדים שיש במודל? כן, תשאלי, אני מבין מה הכוונה. אתה ממליץ להתחיל מהישנים שרשום רפי ולודה, אם אני לא טועה, או מהחדשים שהיו בשנים האחרונות? לא, נראה לי להתחיל מלמעלה, לא? כמה שיותר קרוב, ואז לרדת עוד. הבנתי, סבבה, מעולה. תודה. לא נראה לי שתספיקו את כל המבחנים שיש במודל, אבל נראה לי שלא יודע, 5, 6, 6 שנים אחרונות. אם עברתם על כל המבחנים האלה, מדובר על משהו כמו 20, אז זה יפה מאוד. מי שעבר על מבחני 6 השנים האחרונות, קשה לי, אני לא אומר את זה, אני המרצה יודע הכל, קשה לי לראות אותו לא מקבל 90 ומשהו, בסדר? תמיד מישהו מפספס איזה אות פה, איזה שייך שם, 100 אני לא יכול להבטיח לאף אחד, אבל אם עברתם על כל המבחנים עד של שוב 6 שנים אחורה, תקבלו 98 נראה לי בקלות. מעולה, תודה. שאלות נוספות, מי שרוצה לשאול, חברים? אוקיי, אז אני שנייה אשתף מסך, לא יודע מתי הפעם האחרונה הייתם עם בכלל, הייתי איתי בשיעור של זום, שנייה נעשה את זה, לא צריכים הרבה, אבל כן דבר אחד אני צריך, אם יש לכם שאלות, תשאלו ככל הניתן לשאול אותן דרך המיקרופון. כיוון שאת הצ'אט אני, לא אומר שאני לא רואה, אני פחות רואה, אני אגיד ככה, ולהיכנס לפרטים מדויקים מה זה אומר, אני פחות רואה כשמדובר בשיתוף מסך, כשלאחר שהשיעור הסתיים, לא מיד, לא אם השיעור מסתיים ב-4:30, אז לא ב-4:31, אבל בהמשך השעות הערב המוקדמות, אני יודע, אז הדברים, כלומר גם הקלטה וגם סיכום, מה שאנחנו כותבים פה זה כמו לוח, יהיו מוכנים ואני אשלח לכם אותם, ואני עולה גם לדרייב, סוג של אוטומטית, כמו... וכן הלאה וכן הלאה, יש לך גם דרך המודל, לא תוכלו להתחמק ממני ביחס להקלטה והסיכום של השיעור הזה. ואם אמרנו משהו, בואו נעמוד מאחורי המילה שלנו, זה להתחיל מהמבחן הכי אחרון, נכון? ללכת אחורה. אז יש פה מבחנים שנים קודמות, זה הנושא במודל. ויש פה סמסטר א' תשפ"ד, למבחנים האחרונים, אז אני הולך ללמוד ב', שהוא הכי אחרון. זה רק החלק, בשני חלקים, רגע. כל סמסטר עם החלטות מגבוה מוזרות כאלה של מה אמור להיות מבנה המבחן בדיוק. זה לא משהו כמו במקומות אחרים, אבל סבבה. אוקיי. אז אני רוצה שנייה... נתן להם להגיד את זה, אנחנו עובדים פה מועד ב' סמסטר א' תשפ"ד. חשוב לי להדגיש, לא התחתנו במבחן הזה וגם התחתנו אפשר להתגרש. רוצים לפתור שאלה אחרת, יש לכם שאלה שניסיתם ולא הצלחתם ועל זו הדרך, אז תגידו, בסדר? היה לי יותר מעניין מלבוא ככה על מבחן יבש, אבל זה מה שיש לנו. אני... מעתיק את השאלות כאילו אחת אחת ופותר אותן אחת אחת. יותר נכון שיש לנו את כולם. מעתיק הכוונה היא Windows Key Shift S ומצלם אותם, כי אני לא עכשיו אחשוב ולכתוב את השאלות, יש גבול לכל בעלות.
אם אורך בדרך כלל אני עושה 16, אז האורך יהיה פה, נראה לי כמו שמינית מזה, נכון? 2 נראה לי, נראה לי. מצאו את צורת ה-DNF של הפסוק, בלה בלה בלה. זה המקום להזכיר שיש לכם גם זמין במודל את דף הנוסחאות שיהיה לכם במבחן. דרך אגב, מותר גם להכניס מחשבון למבחן. 100 דגמים המותרים, אולי שווה שאני אודיע על זה באמת דרך המודל באופן מסודר, אבל כבר מן הסתם היה לכם מבחן אחד לפחות, או יהיה לכם, לא יודע. משה הודיע לכם וכן הלאה, יש את הדגמים הספציפיים שמותר להכניס למבחן ואסור. אני לא רואה איך מחשבון עוזר לפתור שאלות במבחן, לפחות זה בדידה, זה לא אינפי או ליניארית, אבל אנשים, זה משמח אותם שמחזיקים אותו ביד, אז מותר להכניס מחשבון, ודף הנוסחאות שהתחלתי עליו לדבר, שמופיע במודל, צריך לראות מה מופיע שם ומה לא, בסדר? ולמשל, הרבה פעמים, כל מבחן מחדש, בא סטודנט שואל, אנחנו עושים הרי לענות על שאלות, סטודנט שואל אלעד, זה DNF או CNF? אני שכחתי. לא משנה אם כרגע אני עונה או לא עונה, בסדר? צריך לדעת, זה חלק מהחומר. לדעת מה זה ה-DNF ומה זה ה-CNF, ולעבוד איתם בהתאם. אם תסתכלו שם על דף הנוסחאות, בגדול כל הטבלאות האלה של שקילויות לוגיות וכללי עסק, זה מה שיש שם. כלומר, לא צריך לזכור בעל פה את כל הכללים והמוכללים, אבל שמות של דברים וכן הלאה, בהחלט דברים שאנחנו מצפים מכם לדעת לזכור, מה למשל מתאר החץ למעלה, החץ למטה, ועל זו הדרך, הדברים שאנחנו צריכים לדעת בגדול. אוקיי, אז אני רוצה למצוא את ה-DNF של הפסוק כפי שתיארתי פה, שימו לב, הפסוק עצמו די צ'יל, כלומר, יש בו רק שתי חתיכות בסיסיות, P ו-Q, ולא שלוש, מה שמגדיל את טבלת האמת שצריך לעשות פי שתיים. אם לא יגבילו אתכם בדרך שבה אתם צריכים לפתור, ופה אין הגבלה, אני אישית חושב שכדאי לעשות את הדרך הפשוטה ביותר, גם אם היא אולי יותר ארוכה, שזה ללכת עם טבלה ולעשות לפי האלגוריתם הטכני של מציאת הצורה לפי הטבלה. אבל אם בא לכם זהויות ולפשט את זה, אז בסדר. כל עוד אין פה הגבלה מסוימת על איך אנחנו אמורים לפתור, אנחנו ראש קטן, לא חייבים לעשות דווקא בדרך מסוימת. שוב, אני אישית חושב שדרך שבה חושבים כמה שפחות, ועושים משהו טכני כמה שיותר, היא עדיפה. אז בואו נלך לפי האלגוריתם של מציאת DNF. ראשית, שזה בהתחלה אבל יפה, בואו נבנה טבלת אמת. כמה שורות אני צריך פה, P ו-Q זה שתי עמודות, ואז עמודה אחת לגרירה, עוד עמודה לזה, עוד עמודה לזה, עוד עמודה לזה, ארבעה קשרים, אז זה עוד ארבע עמודות. שפה, טבלה, חמש שורות אמרנו שש עמודות, נכון? אם אני לא משקר, may God have mercy. זה P, זה Q, זה P גורר Q שיהיה לי, זה P וגם P NAND. Q, זה P NAND, P NAND Q. הוא לא מכיר NAND, נכון? אני מחשימו, לא. הוא מכיר את האפ הארו הזה, שאני לא דומש. ואחרון חביב, כל הפסוק. זה חץ למטה, שזה נור החמודי שם. איפה הצביעת המשחה שלי? אין. עשיתי נור כאילו מכיר אותו שפה. מכיר דאון אירו. צריך להוסיף עלי קיצורים של נור ונאנדו הזה. פי גורר קיו. וואלה. תראו שלא... פקפקתי שום דבר בזה שלנו. טוב, בואו נמלא את הטבלה. קודם כל, את העמודות האלה כולנו צריכים לדעת למלא, נכון? טרו ופולס בהתחלה. טרו ופולס וטרו ופולס ופולס סירוגין. פי גורר קיו זה טרו רק ש... זה false, סליחה, כשיש לי true גורר false, כל השאר זה true.
ננד זה שלילה של וגם, זה פולס רק ששניהם טרו. בכל שאר המקרים זה פולס, כלומר פה זה פולס, וכל אלה זה טרו. גם ב... לא יודע אם אפילו במוק או הקלטה או סרטון או הרצאה או ווטאבר, כל אחד איך שהוא למד, לאורך הסמסטר, מקווה שלמדתם. רשמנו גם את הטבלה המסודרת, אבל בראש אני אומר, אני עושה שני שלבים, בראש אני עושה כאילו וגם, ואז שם שלילה. ואז זה מתהפך, ואז יש פה ננד של ננד, כמו שאנחנו מדגישים, בטבלת אמת מה שצריך להיזהר ממנו זה הפזילה אל העמודה הלא נכונה. אנחנו עושים ננד בין שני אלה. ננד בין שני אלה, שוב ננד זה פולס, רק ששניהם טרו, מה שקורה בשורה השנייה, שאר העמודות פה יש טרו, ושאר השורות, אקיוז מי, יש טרו. ועכשיו אנחנו עושים נור, שזה שלילה של או, שזה טרו רק כששניהם פולס, בין שתי העמודות האלו, בין זה לבין זה, וזה קורה רק בשורה הזאת אם אני לא משקרן. תראו שפגעתי פה בערכים, ואם טעיתי תתקנו אותי. עכשיו בשביל DNF רוצים להסתכל רק על השורות שבהן יש ערך אמת true. וואלה, יש רק אחת כזאת, בכל מקרה הטבלה רק 4 ולא 8, זו רק השורה השנייה. הפסוקית המתאימה היא פי וגם, עושה DNF, סליחה, זה P וגם נוט Q. למה נוט Q? למה P? כי אנחנו רוצים שכל ליטרל יהיה בערך אמת true. אז P הוא true, הוא chill, לא נוגע בו. Q זה false, שמה עליו שלילה, שיהיה true. סך הכל P וגם נוט Q, זה, זאת צורת כל הטררם הזה, זאת צורת ה... DNF של הפסוק שלנו. 12 נקודות שנראה לי לא מתלוננים אם נקבל גם אנחנו שאלה כזו במבחן. שאלות על הדברים שרשמנו פה, חברים? שלחתי שאלה בצ'אט, אתה תוכל לעשות אותה? כן. רוצה שאני אעשה אותה? כן. אין בעיה. שאלות על מה שעשינו, חברים? אוקיי, אז מה זה בצ'אט? רגע. עידן? זה ממשלה מבדידה שלנו, כן? זו בדידה אחת שלנו. כן, כן. איזה מבחן זה שנוכל להפריר עליו? אני לא זוכרת, אבל גם צילמתי תמונה של הפתרון, אני יכולה לשלוח את זה. רשום בפתרון מאיזה מבחן זה? שנייה, אני אסתכל. לפתור אני יודע, אני מקווה. אז זה לא כזה דחוף לי הפתרון, אבל יש לי איזה מבחן, זה שנדע להתייחס אליו, כאילו. יש אחרי זה יוכל להסתכל, לבדוק, לעיין. אם האורך 16, מה הרוחב? הפוך, אם הרוחב 16, מה האורך? עובר נדר. נראה לי 9, נכון, משהו כזה. הימורים, הימורים. אוקיי. תורנות הקבוצות B ו-A, אני מביא יחס שקילות, שהוא איזה מודגש, בסדר? על P של A באופן הבא, מתי שתי קבוצות מתייחסות זו לזו? אם האיחוד שלהן עם B, זה אותו איחוד. בסדר? שואלים אותנו מהו האינדקס של יחס שקילות R מעל P. אז לפני שאני נכנס בכלל למה זה אינדקס, זה גם הערה של מי, שלא יודע כל אחד מכם דרך איזה פלטפורמה הוא למד במהלך הסמסטר, עמוק, ההקלטות, היה בארצות פרונטליות, הכל. אז אני תמיד אומר שכדאי, כשמקבלים יחס מוזר, וכל יחס במבחן הוא מוזר, זה לא יהיה זוג 1, 1, 2, 2, למשל. לתת לעצמנו דוגמה או שתיים. קבוצות שנמצאות ביחס, קבוצות שלא נמצאות ביחס, יש מישהו העדפה לצבע? נבחר? כחול, כחול. מגנטה, מגנטה. צבע מגנטה אותו. אבל אמרו כחול לפני. או טיל. בדידה שתיים, בואו נעשה פשרה זה טיל. תשים טיל, תשים טיל. בסדר, צבע טיל, אולד פייטפול טיל מה שנקרא. אז מה אני רוצה להגיד? אמרתי באמת בעבר, מי שיצא לו לשמוע,
הסמסטר של המוג זה מוזר, אני לא התרגלתי לזה שלא למדנו בכלל, באמת. פתרון, כדאי לרשום לעצמנו בעברית מה היחס אומר, כדאי לעשות את זה תמיד. נראה לי, בעיניי לפחות, כאילו אם זה לא ברור, יהיה משהו, פונקציה מה הנגזרת, אתה לא צריך לדמיין בעברית מה זה אומר. שאלה כזאת טיפה תעלולית. יותר שייך לקורס באמת בבדידה, אלא לכם גם בבדידה 2, לאחר מכן הסתברות, או במקביל הסתברות. אלה קורסים יותר כאלה, עם שאלות יותר מילוליות. זה כדאי לעשות את זה בעיניי. ולתת דוגמה לזוג שנמצא ביחס, ולזוג שלא נמצא בו. ווב, לא נמצא בו. למשל, במקרה שלנו, מה היחס פחות או יותר? במקרה שלנו, בסדר, אתה יכול ככה. לגלול למטה כדי שנראה? אתם לא רואים איך שאני רושם? אם תרד קצת למטה אולי נראה יותר. אני יכול לראות הרבה, השאלה היא למה... יש שם צ'אט שמסתיר לכם כאילו למטה? מה... כן, יש מה את השורה למטה שמסתירה. לא, לא יודע, מוזר. תשים מסך מלא, תראי הכל. מוזר, לא יודע איך ראיתם את זה. במקרה שלנו, אפשר להגיד את הדברים באופן הבא. שתי קבוצות מתייחסות זו לזו, עם האיחוד שלהן, האם שלהן, האם 1, 2, 3 זה אותו 1. למשל, תנו לי דוגמה לקבוצות שעושות את זה ולכן הם זוג ביחס. לא כולם ביחד, אה? קבוצות שהאיחוד שלהם עם 1, 3, עם 1, 2, 3 זה אותו איחוד. אחד. ו? צריך שתי קבוצות. אחד ואחד, אחד ושתיים, שלוש. אוקיי. למשל, הקבוצות 1 ו-2, 3 מתייחסות זו לזו ביחס, כי... האיחוד של 1 עם 1, 2, 3 והאיחוד של 2, 3 עם 1, 2, 3 זה אותה קבוצה. מצוין. תנו לי דוגמה מהצד השני לקבוצות שלא נמצאות בזוג ביחס, שלא מתייחסות זו לזו. כלומר שהאיחוד שלהם עם 1, 2, 3 זה לא אותו איחוד. כן, מה אומרים? קבוצה ריקה וארבע. קבוצה ריקה וארבע. נשמע טוב, נכון? קבוצה ריקה וארבע, אני קשה לי לסמן קו פה על ה-R, אז אני שומע את זה בתור זוג סדור, לא יודע אם צריך לשמוע אותי אומר את זה, אבל אני אישית מעדיף לסמן זוג שייך ליחס ולא קבוצה, איבר R קבוצה, נראה לי פחות מבלבל. הזוג הזה לא שייך, אמרתי, אבל רשמתי שייך. לא שייך ליחס, כי האיחוד של קבוצה ריקה עם 1, 2, 3 ושל 4 עם 1, 2, 3 וואלק, זה לא אותו דבר. אוקיי, מקסים. עכשיו אנחנו רוצים לספור את האינדקס, נכון? אנחנו רוצים לספור כמה מחלקות שקילות יש? זה יותר שונות, קטנה. זה מה שאומר האינדקס. כמה מחלקות שקילות שונות יש? עכשיו, מתי שני קבוצות מתייחסות זו לזו, כלומר, נמצאות באותה מחלקת שקילות? אם האיחוד שלהן עם 1, 2, 3, אם האיחוד שלהן עם 1, 2, 3, זה אותה קבוצה. כמובן זה אם ורק אם. לכן אני אומר, קבלת הדוגמה למה שכן ולמה שלא. לקבוע את מה שנקרא הגימל גימל. מתי שתי קבוצות לא נמצאות ביחד ביחס, כלומר, מתי שתי מחלקות שקילות הן שונות זו מזו, אם האיחוד עם 1, 2, 3 הוא לא אותה קבוצה. אז על סמך הדוגמאות שרשמנו לעצמנו, כן, סוד וסוגריים אתם רוצים. כן, אז רק להבין, הכל. מתי שתי קבוצות
נמצאות במחלקות שונות, כשהן לא מתייחסות זו לזו. מתי שתי קבוצות לא מתייחסות זו לזו? כלומר, האיחוד שלהן עם, או איחודים ברבים, בסדר? עם 1, 2, 3 הם שונים. בדלת. כך, יש לנו מחלקות שמתאימות לדבר הזה, שהאיחוד יוצא 1, 2, 3, ויש מחלקות שמתאימות לזה, שהאיחוד הוא 1, 2, 3, 4, מחלקה, סליחה. יש מחלקה שמתאימה ל-1, 2, 3, 5, וכן הלאה וכן הלאה. אז השאלה היא בעצם כזו. כשאנו לוקחים קבוצה כלשהי מ-P של A ומאחדים אותה עם 1, 2, 3, אילו ייחודים יכולים לקבל? מה אפשר לקבל? או יותר נכון, כמה אפשרויות שונות לאיחוד כזה יש? כשאני לוקח קבוצה מ-P של A ו... נאחד אותה עם 1, 2, 3. כי למשל בדוגמאות שרשמנו, הקבוצה 1 והקבוצה 2, 3 וקבוצה ריקה, כולן כשאני עושה להן איחוד עם 1, 2, 3, נותנות לי את 1, 2, 3. כולן באותה מחלקת שקילות. לעומת זאת, הקבוצה 4 נותנת לי איחוד אחר. פה מה שעכשיו בתכלת זה 1, 2, 3, 4. ולכן הקבוצה 4 נמצאת במחלקה אחרת. איזו מחלקה? מחלקת הקבוצות. שהייחוד שלהן עם 1, 2, 3 הוא בקבוצה 1, 2, 3, 4. כל ייחוד כזה אפשרי מגדיר מחלקה אחרת. מחלקת הקבוצות שזה הייחוד שלהן עם 1, 2, 3. אז כמה ייחודים שונים יש לי? הקבוצה היא לא ענקית. גם בי לא גדולה במיוחד. אין לי פה יותר מדי אפשרויות. יש לנו 4 אפשרויות כאלה, אם אני סופר נכון. כשאני לוקח איזה קבוצה X ועושה לה ייחוד, עם 1, 2, 3, אני רושם את זה שנייה בכתיב הזה, זה יכול להיות או 1, 2, 3, וזהו, כמו שלמשל 1 או 2, 3, או קבוצה ריקה מהדוגמאות שלנו נתנו. זה יכול להיות עם 4, כמו שהקבוצה 4 נתנה, באותה המידה זה יכול להיות עם 5, לקחת לקבוצה 5 או משהו כזה, וזה יכול להיות כל הקבוצה A כולה. 1, 2, 3, ייחוד 3, 4, 5, ייתן לי את 1, 2, 3, 4, 5. אבל זהו, אין אופציה אחרת לקחת קבוצה שמוכלת ב-A, לעשות לה איחוד עם 1, 2, 3, ולקבל משהו אחר. וכל אחד מהייחודים האלו, כמו שהסברנו, מגדיר מחלקה מסוימת. פה המחלקה הזאת נמצאות 1 ו-2, 3 בקבוצה ריקה, וקבוצות נוספות, 2, 3, 1, 3, קבוצות שהייחוד שלהם זה 1, 2, 3. פה נמצאות קבוצות כמו 4 וכן הלאה, שהייחוד שלהן עם 1, 2, 3, זה 1, 2, 3, 4. 4, 1, 4, 3, 2. פה נמצאות קבוצות שהייחוד שלהן עם 1, 2, 3, זה 1, 2, 3, 5. כמו 5, 1, 3, 5, 1, 2, 5, 2, 5. ופה נמצאות קבוצות שהייחוד שלהן עם 1, 2, 3, זה 1, 2, 3, 4, 5. כמו 4, 5, 3, 4, 5, 1, 2, 4, 5, וכן הלאה. יש לי בסך הכל 4 אפשרויות. למה יכול להיות הייחוד שלי, זה מחלק לי את הקבוצות של P של A ל-4 מחלקות שקילות. ולכן יש 4 מחלקות שקילות. מחלקות השקילות, אפשר לשאול מפורשות כאילו, מחלקת השקילות של זה, מחלקת השקילות של זה, מחלקת השקילות של זה, ומחלקת השקילות של זה. זאת אומרת שהאינדקס הוא 4. שאלות על מה שרשמתי פה, חברים. אוקיי. יש למישהו שאלה אחרת שרוצה שנפתור? אין לי שאלה אחרת, אבל א', הייתי שמח אם נוכל לפתור מבחנים יותר ישנים מהמבחן האחרון.
שהיה בסמסטר א', ודבר כן. נוסף, ראיתי באחד התרגולים שדיברו על קמ"ם וקאסה. רק לוודא שזה לא נכלל במיקוד של המבחן לא, שלנו, כמו נכון? שהדגשנו, החומר זה עד עמוד 161. אוקיי, מעולה. תודה. עכשיו, למה דווקא המבחן ישן יותר? דווקא הייתי חושב שעדיף יותר משהו שיותר דומה לשלנו, לא? אני זורם, פשוט לא את המבחן האחרון ספציפי, נראה לי, כי זה ה-by default של כולם עושים, אז... אבל כן, שלך. מה זאת אומרת? אם מישהו כבר עשה, שלא יעשה, שיתקדם. אם מישהו חזרה עם מישהו אחר, תגידו לו, שמע, כבר עשינו את זה פה, בואו נתקדם לשאלה אחרת. אפשר לעשות אחרת, שוב, אם יש שאלה ספציפית, אני אעשה בשמחה. אני אחפש רגע משהו. בינתיים... למישהו אחר יש שאלה שהוא רוצה שנעשה? אני לא, אז אני הולך לסעיף הבא מהמבחן לנו. יש לי עוד שאלה, אני אשלח אותה. טוב. תודה רבה, שנייה שלו אחת. הוספתי אותה. אוקיי. רגע. גם פה יש לך איזה רמז לזה מבחן זה? האמת שלא, כי עשיתי כמה ופשוט צילמתי את מה שלא הבנתי. תהיי קבוצה לא ריקה, לא ריקה כלשהי, ותהיי R לא ריק יחס מעליה. מה בהבאים בהכרח לא ייתכן. אז תראו, גם במבחן יש כמה שאלות אמריקאיות. שאלה אמריקאית, היתרון שלה זה שהיא אמריקאית. כלומר, אני יכול לפסול את התשובות הלא נכונות. מה זה התשובות הלא נכונות? זה נגיד א', אני לא יודע אם אנחנו כבר נבדוק את זה, כן? א', תשובה לא נכונה, זה אומר שיחס כזה כן יכול להיות. כן יכול להיות יחס שהוא רפלקסיבי ואנטי-סימטרי ולא טרנזיטיבי. כן? ואז כדי להסביר למה כן יכול להיות יחס, מספיק לתת לי דוגמה. בואו נפסיק להביא דוגמה אחת שתיתן לנו יחס כזה. אז אני לא מבטיח שא' היא הטענה הנכונה או לא, אם כבר א' זו טענה נכונה, אז את ב', ג', ד', נבדוק בחינם. אבל בשביל התרגול אני חושב ששווה כן לעשות את זה. תמיד אני אומר, יותר קל להפריך, כלומר לתת דוגמה, מאשר להוכיח יפה. אז אנחנו יכולים להמיר פה את השאלה מלהוכיח טענה אחת, ללהפריך שלוש טענות. שלוש לעומת אחת נשמע יותר, כן? זה גם יותר. אבל להפריך זה הרבה פחות מלהוכיח. זה נראה לי גם עדיף, בסדר? עכשיו אולי להדגיש את זה, אז מכיוון ששאלה אמריקאית... להשתמש באלימינציה? להפריך שלוש טענות, במקום להוכיח אחת. פה שוב, בשביל הספורט אני רוצה גם להפריך וגם להוכיח את כל הטענות, שוב, בשביל התרגול. אבל פתחתי את זה זמן אמת. אני יכול להחליף את זה, להחליף את, את אופי העבודה באופן הבא. עכשיו, שוב, בעיניי להפריך זה הרבה יותר קל. מספיק דוגמה נגדית. פה בשביל להפריך. וכאן דוגמה נגדית. זה אחרת יותר קל מלהוכיח.
אני מתמקד עכשיו יותר בשאלה עצמה, או לפני כן אפילו. שוב, על דברים שאני אומר הרבה פעמים לאורך סמסטר, בכלל גם שום חזרה שם להגיד אותם שוב, אבל לא יודע בדיוק מי שמע, לא שמע, אמר, לא אמר, ראה, לא ראה, אז אני רוצה לומר אותם בכל מקרה. זה לא קסם. אתה יודע, מרצה, מתרגל, וואטאבר, כמובן מרצה מתרגלת, לא ביחס לזה של כל אחד, רושם טענה, ואז נותן דוגמה נגדית. השאלה המעניינת מהצד של הסטודנט זה לא למה זה נכון או לא נכון, אני מבין את הדוגמה. השאלה המעניינת זה איך ידעת? איך ידעת להביא דווקא את הדוגמה הזאת? זה השאלה. עכשיו אנחנו מן הסתם לא נגיע לרמה של מרצה, מסכן זה העבודה שלו, אנחנו קורס אחד סיימנו, עוד 3 שנים נהיה בהייטקס, נעשה ארגזים. אבל אתם בקבע הזאת, לא יודע, 10 שנים, בסדר? כל אחד כמה שהוא חתם. המחוקר רוצים לדעת ברמת, בוא נצליח במבחן. איך יודעים לבחור דוגמה נגדית? אז תראו, דוגמה נגדית זה נכון בכל קורס מתמטי. צריכה להיות כמה שיותר פשוטה. כמובן שאפשר לנסח טענה שבכוונה דורשת דוגמה מאוד מפונפנת, אבל זה לא מה שקורה. מה זה אומר פשוטה? וואלה, כל מקרה לגופו. לא יודע באמת איזה קורס אתם לומדים, לא לומדים, אז אני מביא דוגמאות מקורסים אחרים, פתאום זה לא דוגמה נכונה. אבל בקורס שלנו, אם למשל אני טוען טענה מסוימת על קבוצות, אז זה לקחת קבוצה ריקה, קבוצה עם איבר אחד, קבוצה עם שני איברים. לא צריך R וזה. כי הוא כל הרציונלים. אם טענה לא נכונה, דוגמה פשוטה כבר תפריך אותה. טוען טענה על יחס, כמו פה. לא צריך יחס, ההפרש מתחלק בשלוש, כל הזה, קבוצות, כמו שהשאלה הקודמת. לוקח קבוצה עם שניים, שלושה איברים, יחס עם שניים, שלושה זוגות. אמור להספיק. קורסים אחרים, יש לי איזו טענה באינפי על פונקציה. בסדר? לא יודע כמה ראיתם, לא ראיתם. סמסטר קצר, המלאכה מרובה. מחפש פונקציות פשוטות, פונקציה קבועה, פונקציה fx שווה x. לא מחפש ארק טנגנס של סינוס, לא יודע מה כבר הספקתם לראות. יכול להיות שהטענה דורשת ארק טנגנס של סינוס. אבל בדרך כלל זה לא ככה. בדרך כלל מחפשים דוגמה כמה שיותר פשוטה. אז אני הולך אל קבוצה, נגיד 3 איברים. לא צריך יותר מזה. בדרך כלל גם 2 הספיקו. 1 זה כנראה קצת מדי ביחסים. אם יש לי בקבוצה רק מספר, נגיד רק 1 וזהו, אז ב-R יש רק את 1-1 וזהו. אז אין לי יותר מדי חופש לחפש דוגמאות. אבל אם יש בקבוצה 1-2, אולי זה כבר יעבוד. אוקיי, אז א', מישהו רוצה לנסות, דוגמה ליחס שהוא רפלקסיבי, שהוא אנטי-סימטרי ושהוא לא טרנזיטיבי? גם פה... קבוצת הזהות. אבל הוא כן טרנזיטיבי. אולי לא להתחיל מאלף בהכרח? מה זה? אולי אפשר להתחיל מבית ואחרים, כי אלף נראה קצת... יכול להיות שזה כן בהכרח נכון. תראה, תשובה אחת היא נכונה, אין מה לעשות. אנחנו לא יודעים מי במבחן. חומר לבחן, אנחנו לא יודעים מה התשובה הנכונה. אנחנו צריכים להתחיל מאיפשהו. כמובן שלהתחיל עם מה שבראש קופץ לי דוגמה, אפשר להתחיל ישר, זה גם כנראה מה שכדאי לעשות, לא לסחוף זמן על סעיף שקשה לי או לא קשה לי. זה בכללי, אתם יודעים, זה נכון לא רק למבחן בדידה, זה נכון גם בית ספר, זה נכון גם אחר כך. קודם כל תפתרו שאלות שאתם יודעים. אחרי תשאירו לסוף את השאלות שאתם טיפה מתחבטים איתן. פה ספציפית, אם אני עושה את זה בראש, אני חושב שאני אעשה ספוילר קטן, אני חושב שבית זה הלא ייתכן, זה א', אני הולך על א'. אני רוצה אז דוגמה לרפלקסיבי, אנטי סימטרי ולא טרנזיטיבי, ועכשיו, אם הוא רפלקסיבי, אז הוא חייב להכיל, כאילו זה לא שתכונה, יו, איך האדם הוא רפלקסיבי, אני יודע שאני חייב לשים בו את הזוגות, 1, 1, 2, 2, 3, 3, נכון? אז... אני אעשה את זה ביחד, תראו איך אני... מה זה פשוט? אני פשוט, אצל אחד ליקור. אני שרוצה את זה בשביל הרפלקסיביות. עכשיו זה אולי אחרי היחס שאני רושם? בשביל הרפלקסיביות חייבים את 1-1, 2-2 ו-3-3. מסכימים? בואו ניקח. עכשיו, אני רוצה שהיחס יהיה לא טרנזיטיבי. אפשר גם, אני יכול להגיד משהו כמו, עכשיו הוא כבר אנטי-סימטרי, נכון? אבל, כמו שאמרנו עכשיו לגבי הזהות, שזה מה שלי כרגע בדוגמה שאני בונה פה, צעד צעד,
אני עושה את זה בכוונה לעזור, שתראו איך אנחנו עושים את זה באמת. אז בפועל לא כזה מסובך, אני מפרק את זה לצעדים ממש קטנים. אני רוצה יחס שהוא לא טרנזיטיבי. מה אני צריך בשביל יחס לא טרנזיטיבי? שיהיה לי AB, ויהיה לי BC, ולא יהיה לי AC. אז בואו נוסיף איזה AB ו-BC, נכון? בלי שיהיה לי את AC. בשביל שלא יהיה טרנזיטיבי, אנחנו צריכים, איבא הבא, צריכים AB ו-BC, אבל לא את AC. אז עוד נגיד 1, 2, 2, 3, שוב, לא בחרנו פה במספרים, נגיד ככה. רצינו בכוונה כמה שמאה פחות, אבל אמרנו שלושה שהיו מסתפות את חופש לבחור זוגות ולתת דוגמאות. נאמר כבר אחד או משהו, זה היה קצת מעט מדי. והוא גם לא, הוא גם אנטי סימטרי, נכון? אין לי פה זוג והפוך שלו. אז אני סוגר פה פינה, אז הנה דוגמה. יפה מאוד. אבל ראיתם? לא... אז בשלוף, לא קוסם. לא צריך להיות דוקטור שזה. רפלקסיבי, שמת את האיברים המתאימים. לא טרנזיטיבי, שם משהו מתאים, וואלה, הנה בנינו דוגמה. אז זה כן ייתכן. בואו נשאול את זה ככה. זה כן ייתכן, למשל, ולמטה ההסבר של איך ידעת. שזו השאלה המעניינת יותר. להגיד לכם, הנה תראו, זה יחס רפלקסיבי, אתם יודעים. יחס זה לא טרנזיטיבי, אתם יודעים, אבל... איך ידעת לבנות אותו ככה, זה מה שרשמנו למטה. אז א' זה לא. שאלות על מה שרשמנו פה, חברים. אז אני עובר לב' ברשותכם. בוא נעשה רווחים, מה אכפת לי? אכפת לי. לא רואים את הלמטה, אז תגידו לי, אני יורד עוד, לא יודעת מה קרה שם, קודם בדרך כלל רואים. ב', מה היה ב', ירד במידי? אנטי רפלקסיבי, אנטי סימטרי וסימטרי. טוב, עושים ספוילר שזה הנכון. כלומר, זה לא ייתכן. למה זה לא ייתכן? אז איזושהי נקודה שגם נוגעים בה, לפחות אני שוב בהרצאות, גם במוק זה נידון יחסית בהרחבה, משתפה במוק וזה. מתי יחס הוא אנטי סימטרי וסימטרי? מתי זה יכול לקרות? איך נראים לקרות ביחס כזה? מה אתה אומר? שיש לך בפנים את היחס, כאילו, את הזהות, אם יש לך בפנים חלק מהיחס הזהות, כאילו, גם שיש לך 1-1, 2-2, אז זה גם סימטרי, גם אנטי-סימטרי. אני מסכים, אז אני מדייק, תיקנת את עצמך יפה, לא הזהות, אלא חלק מהזהות, לא צריך את הכל. חייב את הכל, כן, אבל אפשר גם את הכל. גם אפשר גם את הכל. כן, מסכים איתך. אז יחס הוא אנטי, הוא סימטרי ואנטי סימטרי במקביל, אם ורק אם הוא מוכל ביחס הזהות. כן. במילים אחרות, הזוגות בו הם מהצורה AA. לא כולם. לא חייב את כולם לפחות. למשל, בדוגמה שלנו, קחו את 1, 1, 2, 2, פיצוץ של פיצוצים, סימטרי ואנטי סימטרי. עכשיו, מה זה אומר שהוא אנטי רפלקסיבי? מצד שני, יחס אנטי רפלקסיבי הוא כזה שאין בו אף אחד מהזוגות AA. סימטרי ואנטי סימטרי אומר שהזוגות הם מהצורה AA. ואנטי רפלקסיבי אומר שהזוגות הם לא מהצורה AA. אסור לי. מתי שני הדברים יכולים להיות בבת אחת? ככה, המקרה היחיד שבו יחס הוא גם אנטי, או לא גם, הוא אנטי רפלקסיבי. רפלקסיבי. מצד אחד, וסימטרי ואנטי סימטרי. מצד שני, הוא קבוצה ריקה. מה שקרה באופן ריק. אין פה אף זוג מהצורה AA, זה מוכל ביחס הזהות. אז זה גם זה וגם זה וגם זה. אבל בקוויסטיון שלנו, מה קוויסטיונו לנו? אמרו שהיחס הוא לא ריק. אלא שיצאנו בשאלה,
דרשו ש-R איננו קבוצה ריקה, ולכן זה לא ייתכן. אז ב' זה התשובה הנכונה. שוב, אני רוצה להתייחס גם לג' ול-ד', בסדר? נפתור את זה באופן מלא, אבל פה הגעתם לתשובה הנכונה, מסמנים אותה כמו שצריך בדף שאתם מקבלים את זה מהדודות של מדור בחינות, ומסמנים X בתשובה הנכונה, ומקדמים הלאה. לא צריך להתעכב על סעיפים אחרים. סיימתם הכל, יש זמן, חוזרים אחורה, לבדוק את עצמכם, מצוין. פה אני עושה בשביל התרגול, כמו שאמרתי. שאלות על מה שאמרנו פה? אוקיי. אני רוצה להתקדם אז לגימל. תנו לי אתם דוגמה לגימל. סימטרי, טרנזיטיבי ואנטי סימטרי, בהמשך למה שכבר אמרנו פה עכשיו. איזה יחס כדוגמה יכול להיות גם סימטרי וגם אנטי סימטרי וגם טרנזיטיבי? יחס שמוכל ביחס הזהות. כן. כמו שכבר אמרנו, בהמשך לסעיף הקודם, יחס שמוכל ביחס הזהות הוא סימטרי ואנטי סימטרי. למשל, אמרנו, זה היה 2-3, עכשיו גם כאילו, את הכל כאילו, שאני מתכוון להגיד, לא חייבים רק את חלק, כמו שהיו פה יפה. יחס כזה הוא גם טרנזיטיבי, שנקרא באופן ריק, כך שיחס כזה ייתכן. אז ג' זה גם לא נכון, כמו שכבר ראינו אחרי שב' היה נכון. ומה רוצים בד'? רפלקסיבי, טרנזיטיבי ולא סימטרי. אז בשביל הרפלקסיבי, אני צריך את ה-1, 2, 3 האלו. בשביל הלא סימטרי, אני צריך איזשהו זוג כזה. כן. אז זה נראה לי מספיק טוב, נכון? בשביל הרפלקסיבי צריך שכל השלושה, כאילו כל איברים כן. של הקבוצה כל יהיו... כל איבר מ-A נמצא בזוג עם עצמו. בשביל הרפלקסיביות, אפשר להעתיק את המשפט הזה מפה. אלעד, יכלנו בגימל לעשות גם 1, 1, 1, 2 ו-2, 2? 1, 1, 1, 2 ו-2, 2, מה רצו בגימל? אני חושב ש... סימטרי ואנטי סימטרי בגלל 1, 1 ו-2, 2, וטרנזיטיבי אם מוסיפים את 1, 2. לא, סליחה, אבל לא, אתה רוצה אנטי סימטרי וסימטרי, נכון? נכון. אתה לא יכול לקחת זוג של איברים ששונים זה מזה. סבבה. אם יש לך אותו, אז הוא לא יהיה סימטרי. אתה שם את החבר שלו, אז הוא לא יהיה אנטי סימטרי. כשהם סימטרי ואנטי סימטרי, חייבים זוגות של איברים עצמו. פה רק נסיים את ד', בשביל הרפלקסיביות צריך את הזוגות האלו. בשביל שלא יהיה סימטרי, צריך זוג, אבל בלי ההפוך שלו. למשל, 1, 2. הוא גם טרנזיטיבי, כי אין סיבה שלא. שוב פעם באופן ריק. לא כזה ריק, יש את 1, 2, 2, 2, יש פה זוג או שניים שכן מתחברים טרנזיטיבית, אבל זה נותן לי את הזוגות שכבר יש. יחס הוא גם טרנזיטיבי. בסך הכל התשובה הנכונה היא תשובה ב'. שאלות נוספות על מה שרשמנו פה, חברים. אוקיי. מישהו שהלך לחפש שאלות מבחנים מצא שאלה?
אין לי פה אינטרנט לצערי, למבחני לא נפתח לי. יש לי עוד שאלה לשלוח. כן. כאילו, שלוש שאלות כזה מגוונות סך הכל, כן, אז זה לא. משנה שדווקא את זו ששאלה אותו. אוקיי, שנייה. זה אחד זה, ונראה לי, שוב, אני לא זוכר. זה מאופי הפונט, נראה לי זה משהו מסמסטר ב' תשפ"ב, אתה בסדר? מספיק. שוב חברים, מישהו שיש לו שאלה שהוא רוצה שנפתור, זה זמן לחפש. שיהיה לנו ככה דברים לעשות אחר כך. אם זה 16, זה נראה לי משהו כמו... 9, לא אני, לא אתה. סבבה. אני עוד למדתי פילוס, בסדר. הסכמתי איתך. היה לי שעה שעברה איזה אחד, זה היה שעה שעברה? אני חושב שאתה, אני לא זוכר כבר, היה שעה שעברה. היה איזה אחד בבר אילן, היה כאילו עומד את המספר בעליבר, כי בכלל מסתכל על הלוח, והכל היה יוצא ממש פיקס, כאילו, ממש אותן פרופורציות. חבל ש... חבל שהוא עבר את הקורסים, תתקדם הלאה. פתרון, יהיו RS ו-T יחסים לאותה קבוצה A, מהי הטענה שאיננה נכונה? obvious, אבל שווה לומר את זה. תשימו לב לניסוח של השאלה האמריקאית. אנחנו לא מחפשים לריב, אבל זה לא כזה ניסוח מאוד מפותל. מה הטענה שאולי יכולה להיות שהיא לא נכונה? בסדר? שום, או שכן, או שלא, אפילו שום שלא. כמו גם, מה לא ייתכן, מה כן ייתכן. תראו שאתם מסמנים את התשובה הנכונה ולא את התשובה הלא נכונה. אם R ו-S יחסי סדר מלאים על A, אז R חיתוך S יחס סדר מלא על A. שימו לב. פה אנחנו צריכים הפרחה אחת, לעומת שלוש הוכחות, כן? כאן, אנו מחפשים את הטענה שאיננה נכונה. הפרחה אחת, וסגרנו פינה. כמובן שאת הטענות שנכון, נסביר למה הן נכונות בשביל התרגום. אם R ו S יחסי סדר מלאים על A, אז R חיתוך S יחס סדר מלא על A. זו שאלה שדרך אגב הופיעה כשאלה פתוחה. במועד א' של הסמסטר האחרון. זה היה ב... לא יודע, פברואר, משהו כזה. איזה שלושה חודשים. זה היה במועד א'. אורחה או הפרחה, מה אתם אומרים, א'? לא יודעים. אז מנסים. עכשיו, אמרנו שיותר קל, ונראה לי שהסכמתי, אם לא הסכמתי, אז תדברו בקול, נראה לי שהסכמתם איתי, שלהפריך זה יותר קל. אז זה נכון גם לשאלות פתוחות, של הוכח הפרח, חברים. לא יודעים אם זה הוכח הפרחה להתחלה, אנחנו לא המרצה. אנחנו מנסים. מה עדיף להתחיל לנסות? עדיף לנסות, להתחיל להפריך. למה? כי כל טענה זה הפרחה? לבד. כי זה יותר קל. אז גם פה, אני רוצה להפריך. אמרנו גם בשאלה הקודמת, איך אני מפריך? לא עכשיו אמרנו, היי, תהי קבוצת הרציונליים, עכשיו ירחם. קבוצה קטנה. עכשיו, איבר אחד אולי זה קצת מעט מדי, נכון? אבל שניים, שלושה איברים. נשמע צ'יל. אז בואו ננסה להפריך. ננסה להפריך. נתחיל, אני אעשה את זה ככה, נתחיל מלנסות להפריך. לא כי כל טענה היא הפרחה, אלא כי זה יותר קל. אז אם אני רוצה דוגמה נגדית, אמרנו שוב, דוגמה נגדית כמה שיותר פשוטה. אולי לא יודע אם זה שוב, אבל זה כמו מפורשות, שמענו. השאלה הקודמת רק אמרתי את זה בעל פה, נכון? שיהיה גם כתוב, יהיה לכפרת עוונות. כן, אז דוגמה נגדית אמורה להיות כמה שיותר פשוטה. לא צריך A שווה Q או whatever. מה מספיקה קבוצה עם שניים, שלושה איברים? אז
בואו נתבונן למשל בקבוצה, אני חושב ש-1-2 יספיק, אפשר דוגמה נגדית, אבל אפשר גם מקודם, 1-2-3. אם אנחנו מרגישים, לא יודע, 1-2, קצת מדי, אין לי יותר מדי חופש לבחור זוגות, אז שיהיה. איך נראים יחסי סדר מלאים על הקבוצה הזאת? כמו שהיה בכלל להזכיר, מה זה יחס מלא? שנייה, אני שם פה, מציג את זה כשתי שורות מהטריצה, מה שתפוס אחר כך צריך לקרוא ב-PDF. פה לא רואים את זה בפן הוויזואלי. יחסי סדר הם רפלקסיביים. כלומר, צריכים להכיל הזוגות 1-1, 2-2 ו-3-3. עד לפה מסכימים. פה כבר אפשר לעצור אם לא היו דורשים יחס סדר מלא, נכון? הרי אלה כבר יחסי סדר. הזהות הוא יחס סדר מאוד משעמם, אמנם אבל יחס זהות הוא סדר, רפלקסיבי, אנטי סימטרי, טרנזיטיבי. אבל אני צריך יחסי סדר מלאים. ושוב, זה בחומר על המבחן, בסדר? הקמם וקסה עם ההי בסוף, זה כבר ירד במיקוד, זה החל מ-161. אבל זה יחסי סדר מלאים, בהחלט נמצא שם בעמודים שלפני 161. יחס סדר מלא הוא יחס שבו לכל שני איברים מהקבוצה יש זוג. כלומר, גם ב-R וגם ב-S צריך להיות לי 1-2 או 2-1, 1-3 או 3-1, 2-3 או 3-2. כמובן, צריך להוסיף אותם באופן כזה שיהיה טרנזיטיבי. אז אני יכול למשל לרשום את זה, אז בשביל המלא, אנו זקוקים בכל יחס לאחד מהזוגות 1, 2, 2, 1, לא את שניהם, כי אז הוא לא יהיה סימטרי, אבל אחד מהם, לאחד מהזוגות 1, 3 ו-3, 1, ולאחד מהזוגות 2, 3 ו-3, 2. כמובן, צריך להוסיף זוגות כאלו, כך שהיחס יהיה טרנזיטיבי. פה למשל אני יכול להוסיף נגיד 1-2 ו-2-3, ואז גם שיהיה לי את 1-3, ואז מצוין, זה טרנזיטיבי והכל צ'יל. ברור שלא משקר כשאני רושם דברים. ופה בואו נוסיף משהו אחר, אני רוצה להפריך, אני רוצה שהחיתוך יהיה ריק. לא ריק, אבל שלא יהיה מלא. אז נגיד אני עושה הפוך, לא יודע, את 2-1 ואת 3-2 ואת 3-1. למה הוספה שלהם הופכת את זה ליחס מלא? שוב, ההגדרה של יחס מלא, לכל שני איברים מהקבוצה יש זוג ביחס. עכשיו יש לנו בקבוצה שלושה איברים, 1, 2, 3. אז לכל אחד מהאיברים האלה צריך להיות זוג ביחס, 1 עם 2, 2, 3, 3 עם 1. אז אני מוסיף איכשהו אחד מהם כל פעם. כן, ראיתי את פתאום. אבל... אם אתה לא יודע מה היחס, אם פשוט אתה יודע כאילו אם זה זוג ביחס. מה זאת אומרת? אני בוחר דוגמה, זה הרעיון. דוגמה היא יותר פשוטה, כי אני בוחר מה שאני רוצה. ואני גם בוחר אותה כמה שיותר פשוט. זו שאלה כל, יש פה בעצם ארבעה סעיפים של הוכח הפרך. כיוון שהשאלה האמריקאית ושאלו על הטענה שאיננה נכונה, ברגע שאני פוגע בהפרך, סיימתי. ופה ספציפית, על ההתחלה, בסעיף, פה בשאלה הזו, הסעיף הראשון, הוא עומד הסעיף שלו נכון. כל אחד מהיחסים האלו הוא יחס סדר מלא, ופה הסברנו איך בנינו את היחסים האלו. תחת ה-1, 2, 3, 1, 1, 2, 2, 3, 3, סליחה, בשביל הרפלקסיביות, ואז עוד כל זוג של איזה שניים כדי שיהיה לי מלא, ובונים אותם ככה שזה גם טרנזיטיבי, לא בטעות 1, 2 עם 3, 1 או משהו מוזר כזה. ועכשיו, למה שווה החיתוך ביניהם? דרך אגב, אפשר לצורך גם דוגמה נגדית פה עם שתי איברים בקבוצה ולא שלושה, וכבר רשם שני איברים בקבוצה, לא רשמנו כבר שלושה. R, חיתוך S, זה רק 1, 1, 2, 2 ו-3, 3. שאר האיברים לא משותפים. וזה אמנם יחס סדר, אבל הוא כבר לא מלא. ל-1 ו-2, ל-1 ו-3, ל-2 ו-3, אין זוג כזה או אחר ביחס. חיתוך הוא אמנם יחס סדר, אך לא מלא.
למשל, ל-1, 2, אין זוג ביחס. גם לא ל-1, 3, גם לא ל-2, 3. אז זו הטענה שלנו נכונה. כן, אז כך. טענה א' היא הטענה שאינה נכונה. ושוב, חיה אמריקאית, סגרנו פה פינה. אני רוצה כן לעבור על השאר האחרות ולהסביר מדוע זה נכון. מדוע הן נכונות. לפני כן יש שאלות על ה... אלעד, היחס של החיתוך הוא לא גם אנטי-סימטרי וגם סימטרי? כן. הבעיה אז איך, אז איך זה בדיוק יחס סדר? סדר לא חייב להיות רק אנטי-סימטרי? לא, הוא צריך להיות הוא יכול להיות גם רפלקסיבי. שניהם? כן. הוא צריך להיות רפלקסיבי, אנטי-סימטרי וטרנזיטיבי. וטרנזיטיבי. אין ספק שהיחס היחיד שהוא גם יחס סדר וגם סימטרי, זה... יחס הזהות. זהות, כן. יש לנו שאלות נוספות, חברים? אז בואו נסתכל לשנייה על שאר הטענות, נסביר למה הן נכונות, שבית. הטענה אומרת, אם R ו-S ו-T יחסים רפלקסיביים, אז האיחוד בין ההפרשים הסימטריים הוא יחס אנטי רפלקסיבי. קחו כלל, כשהשאלה מנסה להפחיד אותנו, זה כן לה משהו, כן משום דבר מאחוריה. בסדר? אם אלה שני משולשים ועוד איחוד ביניהם, אבל כנראה שהטענה הזו לא כזה מורכבת. כמו שהיא נראה, וכמו שהיא נראה, אז שוב אנחנו יודעים כבר מהאמריקאיות של השאלה שהיא טענה נכונה. כן? אז אנחנו כבר יודעים. זו הטענה הנכונה, בואו נסביר זאת, אבל אני לא רוצה להיכנס להוכחה מדוקדקת עד הסוף לפחות, כי בכל זאת אמריקאי. אנחנו יודעים ש-R ו-T ו-S, או S ו-T לפי א' סדר של א' ב', כולם רפלקסיביים. כלומר, לכל איבר בקבוצה A, מתקיים, אני רושם את זה ככה בקצרה, ש-A פסיק A כזוג נמצא גם ב-R וגם ב-S וגם ב-T. לפי ההגדרה של הפרש סימטרי, אם הוא נמצא בשתי הקבוצות שמשתתפות בהפרש, איפה שהאצבע שלי נחשה מלטפת, אז הוא לא נמצא בהפרש. הרי הפרש סימטרי זה הקבוצה של האיברים שנמצאים רק באחת מהקבוצות. אז לפי הגדרת הפרש סימטרי, פירוש הדבר ש-A פסיק A לא שייך לא ל-R הפרש סימטריה, סיפור די אותיות גדולות, לא ל-R ניסיון נוסף, הפרש סימטרי S, ממש להם גם R ו-T, נכון, חבר אמיתי? ואני חושב בקצרה, אז עם פסיק ולא A פסיק A לא שייך, בקצרה, לא שייך ולא שייך. ואם הוא לא נמצא לא בקבוצה הזו ולא בקבוצה הזו, אז הוא גם לא נמצא באיחוד. הרי מה זה האיחוד? קבוצת האיברים שנמצאים בלפחות אחת מהקבוצות. אבל אם זה לא נמצא באף אחת מהן, לא פה ולא פה, שוב ברח לי האי גדול הזה, אז זה גם לא נמצא באיחוד. שנייה, אני אעשה לא שייך, במקום השייך שרשמתי בטעות. כלומר, היחס הזה הוא באמת אנטי-רפלקסיבי. כל זוג מהצורה A פסיק A לא נמצא בו. אנטי-רפלקסיבי. זו הסיבה שטענה ב' נכונה. זוג מהצורה A פסיק A לא יהיה שם. גם אם עוד נרצה בשבילו. שאלות על מה שרשמנו פה בטענה ב'? מה אמרה טענה ג'? אם R ו-S יחסי שקילות, אז גם R חיתוך S יחס שקילות,
ואני מסתכל שנייה על טענה ד', אם R, S ו-T יחסי סדר, אז גם R, חיתוך S, חיתוך T יחסי סדר. תכלס, בשתי הטענות האחרונות רשומות פה בעצם ארבע טענות. שגם במהלך הרצאות זה מוקים וזה, כן, יש לי התייחסות, אני לא יודע, אבל ככל שזוכר, בלי הוכחות מסודרות יותר מדי. מה בעצם רשום פה? הרי שקילות וסדר זה שם קוד לכמה תכונות שמתקיימות במקביל. רשום כאן שאם R ו-S רפלקסיביים, אז החיתוך שלהם רפלקסיבי. אם R ו-S סימטריים, החיתוך שלהם סימטרי. אם R ו-S טרנזיטיביים, החיתוך שלהם טרנזיטיבי. והטענה האחרונה מוסיפה גם שאם יש לי שלושה, אבל שניים, שלושה דיון או אותו דיון, אם יש לי כמה יחסים שהם אנטי-סימטריים, החיתוך ביניהם הוא אנטי-סימטרי. ואנחנו יודעים שזה נכון, כי כבר הבנו שא' זה לא נכון, אז שנייה נרשום את זה ככה, ג' וד'. תכלס, שתי הטענות ביחד, אנחנו כבר יודעים שהן נכונות. למרות שהחיתוך של יחסים רפלקסיביים, סלאש, סימטריים, סלאש, אנטי סימטריים, סלאש, טרנזיטיביים, הוא בעצמו רפלקסיבי, סלאש, סימטרי, סלאש, אנטי סימטרי, סלאש, טרנזיטיבי. אז בעצם ארבע טענות, כן? וכמו שאמרתי, בואו, אנחנו יודעים שזה נכון כבר, היה בשביל הספורט, שאלות כאלה יכולות להופיע, כמו שגם ראינו, שאלה דומה, אמרתי לכם על א', כשאלה פתוחה, בניסוח אחר, וגם לב, אתם יודעים, שאלה שאתה פתוחה יכולה להופיע כסגורה, בניסוח מעט שונה. זאת אומרת, לפתור אותך את השאלה, לא משנה איך ארזו לנו אותה. אז בואו נוכיח זאת, בסדר? שיהיה לנו מסודר. נעשה 1, 2, 3, 4. אחד, אני רושם את זה עבור שני יחסים, אז זה נכון עבור שלושה, גם עבור משהו כללי. יש גם בחוברת וגם גם במוק, גם בארצות המוקלטות, וכן הלאה, יש התייחסות לחיתוך ואיחוד כלליים, כי איך מסמנים חיתוך ואיחוד של הרבה קבוצות, אבל בפועל פה אנחנו לא שומעים איזה שאלות. אז א', אני מניח שלא התעכבתם על זה, ב', אני לא רוצה להתעכב על זה פה. אז אני אומר, את הטענה שעכשיו אני רושם, אפשר לרשום באופן כללי לכל כל קבוצת יחסים, גם אם יש לכם אין סוף יחסים סימטריים, החיתוך ביניהם יהיה סימטרי. גם האיחוד, דרך אגב, לא שוכר. אני רושם את זה אבל על שניים. בסדר? בכל זאת, נעשה פסיק נקודה, או מקף, ננסח את ההוכחות עבור שני יחסים, אבל זה נכון גם במקרה הכללי, למשל, בשאלה שלנו, בגימל יש שלושה יחסים. אותו רעיון בדיוק. אז מה קורה באחד? נתון ש R ו-S רפלקסיביים. אז לא רושם, רשום תרשום, רושם רושם, יפה. רפלקסיביים, צריך להראות ש-R חיתוך S רפלקסיבי. לפי ההגדרה, או שם כך, יהי, זה לא נכון בעברית כך, אבל אני רוצה להדגיש שאני עושה את זה לפי ההגדרה, איזשהו איבר בקבוצה, צריך להראות שהוא נמצא בזוג עם עצמו, ביחס שאנחנו רוצים להוכיח שהוא רפלקסיבי, שזה R חיתוך S. למה הזוג הזה נמצא ב-R חיתוך S? איך אני מסביר? לפי הגדרה של חיתוך, שהזוג נמצא ב-R חיתוך S, אני צריך להסביר למה הוא נמצא גם ב-R וגם ב-S. אבל למה הוא נמצא גם ב-R וגם ב-S? כי שניהם רפלקסיביים. לא הקינדר הכי בואנו, בואו נקרא לך, לא הטענה הכי קשה שיצאנו לטפל בה. היום עושים דברים קשים יותר. אז אכן, מכיוון ש-R ו-S רפלקסיביים, גם גלו גם. אנו יודעים ש A פסיק A, נראה שם בקצרה, שייך גם ל-R וגם ל-S, אפשר לעשות פה איזה וגם כזה, מסוגנן.
ו-A פסיק A שייך ל-S, נוותר לעצמי ולכם. מהגדרת חיתוך, נסיק שאכן, שזה וואלה באמת, אבל בשפה יפה יותר, A פסיק A שייך ל-R, אם רשמנו קצת יפה, בואו נרשם עוד יפה, כאן נדרש. חיתוך בין יחסים רפלקסיביים הוא רפלקסיבי. שאלות על הדברים שרשמתי פה, חברים? החיתוך שומר גם נגיד על אנטי רפלקסיבי? כן. אם באף אחד מהם, אני אגיד יותר מזה, באנטי רפלקסיבי, אני רוצה שזוגות לא יהיו. זוגות לא יהיו, מספיק שלא, לפי הגדרה של חיתוך, מספיק שהם לא נמצאים באחד מהם אפילו. אז גם אם R הוא אנטי רפלקסיבי ו-S לא, החיתוך יהיה אנטי רפלקסיבי. כי אף אחד לא נמצא ב-R. אז גם בחיתוך הוא לא יהיה. ואיחוד גם שומר בדיוק על אותן תכונות? לא. זה אני לא מבטיח. כל פעולה והסיפור שלה. היינו פה למשל, עשינו איזה פעולות, וואלק, קיבלנו יחס לא רפלקסיבי. אפילו אנטי. אבל חיתוך פה בג' ד' השאלה הייתה על חיתוך. אני אומר לכם, הוא שומר על כל התכונות שלנו. זו הייתה הוכחה של רפלקסיבי. בואו שנייה, בנושא שזה רשום, נראה לי חוזר על עצמו, כדאי שיהיה. ואז נצא להפסקה ונחזור ותכינו שאלות נוספות. ולכן שאלות נוספות על מה שרשמנו פה באחד. טוב. אז מה אני עושה? השאלה אם אני יכול טיפה להחליף פשוט המילה סימטרי ורפלקסיבי, התשובה היא לא, כי ההגדרה של כל תכונה היא שונה, אבל אני כן יכול להתקדם פה צעד צעד, פה סימטרים, צריך להראות שהאדון הזה הוא סימטרי. זה אני לא יכול לעשות על הלוח, גם לא על הלוח של האולפן של המוק, להעתיק ולהדביק, מתישהו זה יהיה אפשרי. האמת שדיברתי על זה שם עם הטכנאים, עם רן ובועז, מה השמות שלהם, מי שאחראים כאילו, אלי, אז יש כזה, יש מוצר כזה בשוק. יעני לוח חכם כזה, כמו טאבלט, אבל הענק, שאתה יכול לעשות ככה כמו טוני סטארק כזה באבנג'רס, ככה, להזיז דברים על הלוח הסוגנן שלך, אבל זה עולה ים בכסף. זה לא, בינתיים אין את זה. בסדר, אולי במוק של 20-30 או משהו, 20-50, אתה לא יכול בכלל להתקדם. אז יהיה לוח כזה. בכל אופן, צריך להראות ש-R is סימטרי. לפי ההגדרה של סימטריות, שוב, לפי ההגדרה לשם כך זה לא הגיוני בעברית, אבל אני רוצה שנשים לב שיש פה את ההגדרה, ומה אני בדיוק עושה בשבילה. אני לוקח איברים בקבוצה כך ש... יש לי את הזוג A, B בחיתוך, אני צריך להראות שגם הזוג ההפוך נמצא בחיתוך. זו ההגדרה של סימטריות. אז אם כן, בואו שניה נרשום את זה אולי בכתיב מעט שונה. שורה מתמטית יותר, פחות עברית, אבל זה שניהם טובים, כל הדברים שונים כמו שצריך. פה קשה לי לרשום את הנימוקים על החץ. אתם כותבים בלוח, תשמעו כתבי קטן מעל החץ, לפי ההגדרה של החיתוך. אני ארשום שנייה למטה, כי נימוקים צריך לרשום, זה גם מודגש במבחנים. ולך איפה אני רושם אותם, זה כבר שבא לי. לא, מה עשיתי פה? What the fuck? A, B שייך ל-R ו-A, B שייך ל-S. זו ההגדרה של חיתוך. שניהם נתון של סימטרים. אז אני יודע ש-BA שייך ל-R וש-BA שייך ל-S. ואם זה פה ופה, זה נמצא בחיתוך. שוב, מתמטיקה, גם ברפלקסיבי פה, גם בסימטרי, וגם באנטי ובטרנזיטיבי, לא תהיה מאוד מפחידה. צריך לשאול את זה כמו שצריך. אז המעבר הראשון נובע מהגדרת חיתוך, השני מכך ש-R ו-S נתון שהם סימטריים החבר'ה, והשלישי שוב מהגדרת חיתוך. זאת אומרת, אם R ו-S סימטריים, R חיתוך S סימטרי. שאלות על מה שרשמנו בשתיים, מוריי ורבותיי? אז אני רוצה לשאוב שוב גם את אנטי סימטרי ו... טרנזיטיבי. אז אלה אנטי סימטרי נתון ש-R ו-S
אנטי סימטריים, צריך להראות שהחיתוך S אנטי סימטרי. לפי ההגדרה, שהוא זה לא טוב בעברית אבל שיהיה מסודר, לשם כך יהיו, ואנטי סימטריות אפשר לנסח גם בדרך אחת, גם בקונטרה פוזיטיב שלה, כמו שדובר גם לאורך הסמסטר. אז יהיו A ו-B, כך שנגיד ננסח את זה בנוסח הבא, גם AB וגם BA נמצאים ביחס. מה צריך להראות במקרה הזה בשביל לסמנב אנטי סימטריות? ש-A ו-B זה אותו אחד. ש-A ו-B זה אותו אחד. ופה, שמזכיר מה ששאלו לפני כמה דקות ועניתי על האנטי רפלקסיביות, אז פה תכלס אני אפילו לא צריך ששניהם יהיו אנטי סימטריים. כי זה חיתוך. כן? תסתכלו על זה באופן הבא, אם יש לי שני הזוגות ב-R חיתוך S, אז בפרט איפה הם נמצאים? ב-R. אפילו בלי S, מה אכפת לי? אם זה בחיתוך, זה בכל אחת. זה למשל, זה לא חץ דו-כיווני, פה כולם די דו-כיוונים. לא הייתי צריך דו-כיווני, אבל התחלתי לרשום. פה זה חץ דו-כיווני. זה ה-simplification, כן? הכלל המסוכן הזה בכללי העסק. יש לי P וגם Q. במקרה הזה ABBA שייך ל-R וגם ABBA שייך ל-S, אני יכול לוותר על אחד מהם. אם אני חושב שזה מספיק לי כדי להוכיח את הטענה, פה זה מספיק. כי אם A ו-B ו-B ו-A שייכים ל-R, ואני יודע כי זה נתון, ש-R הוא אנטי-סימטרי, אז A שווה B. המעבר הראשון נובע מהגדרת חיתוך, ופישוט, ויתרנו על S. לא צריך אותו. אפשר לוותר באותה מידה גם על R, זה סתם אותיות, נכון? והשני נובע מכך ש-R נתון שהוא אנטי-סימטרי. זו הוכחה של אנטי-סימטריות. ואחרונה חביבה, אחרי זה מקום לשאלות, ואז נמצא להפסקה כמו שאמרתי. הטרנזיטיביות, נתון ש-R ו-S. טרנזיטיביים, צריך להראות. R חיתוך S טרנזיטיבי, לפי ההגדרה, לשם כך יהיו שלושה איברים ו-A, כך שיש לי את הזוג AB ויש לי את הזוג BC בחיתוך, ואני צריך להראות שיש לי גם את הזוג AC. אבל גם פה, מכיוון שזה יושב בקשר די הדוק על R ו-S, והם מקיימים את התכונה, די אוטומטית, כלומר שורה אחת של מתמטיקה, כמו שעשינו גם בהוכחות הקודמות, תיתן לי את מה שאני רוצה, פספסתי את ה-back-back. אם זה יהיה פה ופה, אז זה נמצא גם פה וגם פה. גם ב-S וגם ב-R, יקר. ועכשיו, שניהם, אני יודע שהם טרנזיטיביים. אני יודע שיש לי AC ב-R, אני יודע שיש לי AC ב-S. ואם AC נמצא גם פה וגם פה, אז איפה הוא נמצא? בחיתוך. חיתוך זו פעולה נכבדה עם זה. מעבר הראשון. שוב, דברים שצריך לרשום. זה בכתב יד, אפשר כזה לרשום מעל החץ, בקטנה. הגדרת חיתוך, מצוין. פה זה פחות נוח לי, זה רשום בלמטה. המעבר הראשון נובע מהגדרת החיתוך. פסיק חיתוך, פסיק נקודה. השני מכך ש-R ו-S. טרנזיטיביים. והשלישי, שוב, מהגדרת חיתוך. באמת, חיתוך שומר על התכונות האלו, גם על, שוב, כמו שהערנו מקודם כמענה לשאלה, על אנטי-רפלקסיביות. חיתוך בין אנטי-רפלקסיביים זה אנטי-רפלקסיבי. שאלות על הדברים שרשמתי פה, חברים. אוקיי, אז בואו נצא עכשיו להפסקה,
15 דקות נטו זה נראה לי מספיק, אז אפשר לצאת 3:33, בסדר, לפי השעון שלי. 3:33 נחזור, נמשיך עם שאלות שלכם, תחפשו ככה שאלות שבא לכם לפתור. אני... טוב, חברים, מקווה ש... נפשתם מעט בהפסקה. אפשר להמשיך? יש מישהו שאלות על הדברים שעשינו לפני ההפסקה? יש למישהו שאלה שהוא רוצה אחרת שנפתור ביחד? יש לו שאלה משהו אחר? אם לא, אז אפשר לחזור לאותו מבחן שפתחנו שם. אני... מסתכל עכשיו על שאלה 2. שאלה 1, סעיף ב' זה להוכיח תקפות של טיעון, זו שאלה שלקחתי מהחוברת בסמסטר שעבר. כמו שהדגמתי אתכם, ראיתי גם את המבחן לדוגמה ואת מבנה המבחן ממנו. הקטע של יותר של לוגיקה, כל ה-DNF, CNF, שקילויות, הצרנות וזה, יהיה בחלק האמריקאי, אם בכלל. חלק הפתוח יותר יחסים וקבוצות, אז אני קופץ על ההוכחה הזו של תקפות טיעון, קופץ לשאלה 2. זה ממועד ב', סמסטר א', תשפ"ד, זה אני יודע מאיפה לקחתי אותו. שוב, אם יש שאלה אחרת הוא רוצה לפתור, אז תגידו ונפתור, כן? זה 16. אני יותר כמו 4, נכון? DNA, B ו-C קבוצות, הוכיחו והפכו את הטענות הבאות, ומדגישים פה שאי אפשר להוכיח באמצעות טבלת אמת. יש בחוברת שהיא תזכור לזה, לא יודע אם גם בהקלטות, מוקים וכן הלאה, נגעתי בזה, מדי פעם אני נוגע, מדי פעם אני לא. אך זה זורם לי כי זה באמת אקסטרה, אנחנו בהקשר הזה לא מקבלים הוכחות כאלו, רוצים שתעשו את זה כמו שצריך, אם תפריחו אז כמובן תיתנו דוגמה נגדית. עוד פעם, אני לא יודע מראש האם טענה היא נכונה או לא, אני לא המרצה, זו לא העבודה שלי, אז שווה לנסות להתחיל להפריך, כן, כדי לקבל אינטואיציה, זה לא שכל טענה היא הפרחה, שוב, אבל הצלחנו יופי, אם לא, אז אנחנו רואים מה בדוגמאות עבד, ולכן זה לא הופרך, אנחנו יכולים לנסות לבנות משם את ההוכחה, ספציפית, א' שהופיע פה גם הרבה פעמים ממש נידונה בהרצאה, ומופיעה בחוברת, זה לא, שוב, כמו שהגשתי בפניכם מקודם, אין פה שום המצאה של הגלגל או משהו, אתם מתרגלים שוב ושוב, קצת אדרת מעט שונה מדי פעם, פה A, פה חיתוך, פה B, פה סימטרי, אבל הרעיונות הם אותם רעיונות, אז אני מנסה להפריך, אמרתי איך מפריחים, לא מחפשים R וזה, דושטות כזאת, למרות שזה גם כנראה יפריך, אלא משהו פשוט, שיש יותר קבוצות, בוא ניקח עם איבר אחד, למה אני עושה פה פי של, אתה יודע שפי של זה 2 בחזקת, אם אני אקח קבוצה עם 3 איברים, 2 בחזקת 3 זה כבר 8, מי ירשום 8 איברים? תשמעו אתם 8 איברים. למה אני אקח קבוצה עם איבר אחד, נגיד 1 ו-2, פשוט זו טענה שחזרת מהרבה לאורך הסמסטרים השונים, מי שעקב אחרי המוק, סלש הקלטות ווטאבר, אז כנראה שנתקל בזה כבר. צד אחד! פי של A ייחוד B זה פי של 1-2. מי נמצא בפי של 1-2? אמפטי סט, קבוצה של 1, קבוצה של 2 וקבוצה של 1-2. בצד שני, מי נמצא בצד ימין? פי של A בנפרד, פי של B בנפרד, בואו נרשום. פי של 1 זה קבוצה ריקה. לא ברח לי פה, אמפטי סט. ניסיון נוסף, פיצוצים, ונעתיק נדביק נשנה, פי של קבוצה 2 זה קבוצה של קבוצה ריקה וקבוצה של 2, זה בי בסימונים שלי, אפרופו חסר לי סוגריים על האחד הזה, נכון? גם פה על ה-2, זה המקום לומר, חברים, אני רוצה פה משהו, תקנו אותי, חבל שחזר לי ה-PDF סתם טעויות, שיבלבלו מי שיבואו לקרוא אחר כך.
אם זה פי של A וזה פי של B, מה שווה הייחוד ביניהם? רושם את האיברים שנמצאים פה או פה. זה קבוצה ריקה ו-1 ו-2, ומי חסר? זה 1-2. זה באמת לא אותה קבוצה. כמה טוב ואיזה כיף. הצלחנו להפריד. והקבוצות שונות זו וזו, כך שהטענה איננה נכונה. שימו לב, גם כמו שאני מלמד את זה תוך כדי ההרצאות, וזה אני מעיר את זה. אמנם בדוגמה שנתנו שוויון אין כאן, אבל החלה יש כאן. כן, הקבוצה פי של A ייחוד B, שהיה נסמת הבתכלת, מכילה את פי של A ייחוד פי של B. אפשר לשאול האם זה נכון תמיד? פה התשובה היא כבר כן, בוא ניכנס להוכחה של זה, אלא אם תבקשו יותר. שאלות על מה שרשמנו באלף? אוקיי, מה עם בית? באותו אופן, אני אנסה להפריך, יש פה עכשיו A, B ו-C, נכון? בוא נגיד, ניקח גם את C להיות 3. זה לי פה שווה כמובן. בצד אחד, אני עושה A חיתוך B כפול C, זה קבוצה של 1 חיתוך קבוצה של 2 כפול קבוצה של 3. יש לי פה את הקבוצה של 1, חיתוך עם, שימו למכפלה קרטזית, אז זה זוג של 2, 3, אין פה איברים משותפים, זה קבוצה ריקה. אבל מה יקרה אם אני מסתכל על הצד השני? גם בצד השני, מה שנקבל זאת קבוצה ריקה. A חיתוך B כפול A חיתוך C, זה 1, עשיתי פה סוגריים יפים עשיתי, נמשיך בסוגריים יפים, 1 חיתוך 2 כפול 1 חיתוך 3, זה קבוצה ריקה כפול קבוצה ריקה. מה יהיה? זה קבוצה ריקה. מה שנקרא, טפל. לא הצלחנו להפריך, נכון? להפריך, סליחה. אז מה עושים עכשיו? אז קודם כל, זה לא אמור להיות קל ישר על ההתחלה, זה לא יכול להיות ככה. כן, אם זה התואר היה קל, תמיד אני אומר את זה, אז השכר הממוצע לבוגר התואר היה נמוך. כן? אנחנו לא רוצים שזה יקרה, בשביל זה באנו. בלי לשכר נמוך. אז השאלה היא מה אנחנו כן יכולים להגיד פה. תסתכלו על שני האגפים. מה גרם לכל אחד מהאגפים להפוך לקבוצה ריקה? אם אני שנייה חושב על זה, אז בכל אחד מהאגפים יש סיבה קצת שונה ללמה הקבוצה נהייתה קבוצה ריקה. פה, אם תחשבו על זה, לא משנה מה המספרים, האותיות או הסמלים שהייתי שם, היינו מקבלים קבוצה ריקה. פה יש, אלא אם אתה ממש משקיע, כן? פה יש מספר ופה יש זוג של מספרים. מספר וזוג של מספרים זה לא אותו דבר. תמיד תהיה כאן קבוצה ריקה, לא משנה מה נשים. אבל פה, למה קיבלתי קבוצה ריקה? כי בחרתי מספרים שונים. אם היינו עכשיו מסתכלים על הדוגמה הנגדית שלנו וטיפה משנים אותה, במקום לקחת 1, 2, 3, היינו שמים נגיד 1, 1, 1, היינו מקבלים איזושהי הפרחה. היינו מקבלים, למה זה עושה לי את זה בעצם שרציתי עוד? אז זה ניסיון עקר. ניסינו, לא הצלחנו.
אבל זה הרעיון בלהחליט. יש לי מישהו שאלות, שומע שם רעשי זום. אני יכול להשתיק. כמובן, מי שרוצה לדבר יכול לפתוח את הזה ולדבר. עכשיו, מה אני רוצה להגיד? בואו ננסח את הדוגמה יותר טוב. הבנו איפה הדוגמה שלנו נפלה, למה זה יצא לי. כל אחד מהקבוצות יצא קבוצה ריקה, אבל כל אחד נכון מסיבה אחרת. פה זה מרגיש שזה תמיד, לא משנה מה נשיב, רנדומלי, תיתן לי קבוצה ריקה, מספר לעומת זוג. פה זה באמת תלוי איזה מספרים נבחר פה עכשיו בתכלת. אחד לעומת אחד, אחד לעומת שתיים, זה לא ריק, זה כן ריק. בואו נעתיק הדביק ונשנה. ברשותכם כמובן כן. פרשנו פה איזה משהו, אני חושב שהוא יעתיק לי אותו בשחור. בסדר, שנייה. עכשיו בואו ניקח קבוצות שהן רק אחד. סתם של הדוגמא. מצד אחד, כשאני מחליף את זה פה לאחדים, עדיין יש לי סיטואציה של מספר בצד בקבוצה אחת וזוג מספרים בקבוצה שנייה, והחיתוך ביניהם הוא קבוצה ריקה. אבל עכשיו בקבוצה השנייה, אם הכל פה זה אחד, אז יש לי פה קבוצה של אחד וקבוצה של אחד. המכפלה הזאת היא לא קבוצה ריקה. יש לי פה אחד אחד. עכשיו זה לא ננסה להפריך. עכשיו אנחנו באמת נפריך. אחרי שניסינו דוגמה אחת, איטרציה אחת, לא עבד, אין בעיה. חקרנו קצת יותר לעומק, קצת לפרובינג. ראינו איפה הבלגן, מה גרם לכל אחד מהצדדים להיות כפי שהוא. אז שינינו את זה קצת. קבוצות לא שוות, שרתי את המשוואה הזו מפה, כך שהטענה איננה נכונה. שימו לב שפה בשאלה הזו של המבחן מסמסטר א' האחרון, זה היה מועד ב', קיבלנו, קיבלנו שתי הפרחות, אני לא מבטיח שזה מה שיהיה. בסדר? אני לא מבטיח. שאלות על הדברים שרשמנו פה, חברים. אוקיי. אז אני רוצה... שוב, יש לי מישהו שאלות שהוא רוצה שנעשה, תגידו, אנחנו נטפל בהם. אם לא, אז אני ממשיך במעלה המבחן הזה. זה השאלה 2, סבבה. עכשיו יש פה שאלה 3. נדביק אותה גם. רוחב, רוחב, רוחב. טוב, תמיד סתם את 16 רוחב, ההתלבטות זה על האורך. אם הרוחב הוא 16, כמה? האורך, פה זה אפילו לא 4, נכון? או שכן, זה סמוד ולביל. 3.5. 3.75. תהי, סתמיד טוב. A קבוצה ו-U, R ו-S יחסים מעל A. הוכיחו או הפריחו את הטענות הבאות. SR שווה RS, ואם R ו-S סימטריים ורפלקסיביים, אז R ייחוד S סימטרי ורפלקסיבי. SR ו-RS, כמובן מדובר פה על כפל יחסים, גם זו תכונה שנלקחה מהחוברת. אני פשוט יכול להראות שהן שוות אחת לשנייה, לא כאילו R ו-S. R ו-S, אבל למה ש-R ו-S יהיו שווים? רק אם זה סימטרי זה נכון, אם זה לא סימטרי זה לא נכון. אז קודם כל, באמת, א' זו הפרחה, אבל שוב, תמיד אנחנו מחפשים את ההפרחה כי זה יותר קל, וגם תמיד כמה שיותר פשוט, כן? אז אני רוצה לנסות להפריך, וגם נצליח, אופה, זו נתנה מהחוברת, לכן אני גם אומר, מי שבאמת לא יודע כל אחד מה הוא עשה ואיפה עשה ואיפה היה, השנה זה לא שנה רגילה כמו שאתם יודעים, אבל אם באמת סדנו לאורך הסמסטר, כן להסתכל קצת על המטלות שנשלחו מדי שבוע וכן הלאה, וכן עברנו לקראת המבחן, המבחנים משנים קודמות, יהיה קשה לא להצליח. בסדר, אני לא אומר את זה בתור, זה חבר קל.
פעם לא הייתי בראש הזה של מרצה כזה שהיה כל כך לו, והסטודנטים מזה. המבחן באמת לא מאוד קשה במיוחד, גם שאר המרצים, גלעד ויפית, כולם ראו אותו והסכימו שהוא לא קשה. אבל צריך ללמוד, לעבור למבחנים שנים קודמות וכן הלאה, כמו שאמרתי עכשיו. אז אני רוצה לעשות להפריך שוב כמה שיותר פשוט, שלא תהיינה בעיות. עוד פעם, כשדובר על קבוצה ועל יחסים, אנחנו לא רוצים קבוצה עם איבר אחד, זה מעט מדי, אבל שניים או שלושה מספיקים לנו. נתבונן בקבוצה A הזו, וביחסים. אני רוצה שה-RS ו-SR יצאו שונים זה מזה של ההפרחה, אז נראה לי זוג אחד הוא יעשה כבר את העבודה. נגיד ניקח פה את 1, 2, ופה ניקח את 2, אי, מה זה קוראים? 2, 1. אז מי נמצא ב-RS? 1, 2, פוגש 2, 1. מי נולד להם מהמפגש הזה? זה 1, 1. אבל אם אני עושה הפוך, S פוגש קודם את R, 2, 1 ואז 1, 2, הם מוצאים לי את 2, 2. באמת הם שונים זה מזה. שוב, התכונה הזו נידונה בחוברת או במקום בעמודים המתאימים. כפל יחסים הוא לא חילופי. כלומר, תגדילו רנדומלית דוגמה, רוב הסיכויים שזה יצא הפרחה. אבל אמרנו, צריך לחפש דוגמאות כמה שיותר פשוט. זה למשל דוגמה נגדית. צריך אבל לזכור איך מבצעים כפל יחסים, אבל זה לא דרך. מי שלא יודע כלום, זה לא קשה. שאלות על הדוגמה שנתנו פה? אוקיי. מה לגבי ב', אני גם מזכיר שאלה ששאלו מקודם כי עשינו משהו דומה, אבל מקודם דיברנו די באריכות, כן? שוב, אני נכנסתי לזה. על חיתוך, עכשיו השאלה היא לגבי ייחוד. R וסימטרים ורפלקסיביים, excuse me. אז גם הייחוד הוא סימטרי ורפלקסיבי. מה אומרים, זו הוכחה או הפרחה? אנחנו בזום, עכשיו עוד סקר, לא עשיתי את זה. אז היום לא עשינו סקר, זה סקר. רגע, הוא חושב תמיד שהוא מכין סקרים, כאילו מתעורר. עכשיו לא הצגתי לו. אבל תראו רגע, נכין את הקרקע. הביסה לסקלנד, הנה. אני משגר את הסקר. מה אתם אומרים? כמובן, אני לא שופט מי עונה נכון או לא נכון, פשוט תרשמו מה שאתם חושבים. נתן לסקר עוד כמה שניות, בינתיים רוב הסטודנטים המשתתפים במפגש עוד לא ענו על הסקר, אין פה כזה הרבה, אין פה 10 פה חוץ ממני. בהנחה שאין פה אנשים עם חשבונות כפולים וזה, לפעמים נכנסים גם מהאייפד, גם מהטאבלט, גם מהמחשב, גם מהטלפון, גם מהמקרר החכם, משום מה. אז אותו סטודנט עם כמה משתמשים. כן, בינתיים התוצאות הן יחסית צמודות, רוב הסטודנטים כבר ענו. מי שעוד, מי שטרם ענה, שנקרא, טרם ענה, יש לו עוד כמה שניות, ניתן לזה דקה, לשעשוע הזה. 5, 4, 3, 2, 1, יאללה, בוא נסיים. נשתף איתכם את התוצאות. אז כמו שאתם רואים, שני שליש מכלל המצביעים, שזה 90% מבעלי ההצבעה, בעלי יכולת ההצבעה, ענו שמדובר בהוכחה, והשאר ענו שמדובר בהפרחה. אז תראו, עזבו מתמטיקה, עזבו מכלל למינהל. יש לי 4 סעיפים. הוכח הפרך. שלושה היו הפרך. מה כנראה יהיה רביעי? הוכח. במיוחד שמדובר על החלק הקדים. היו שלוש הוכחות, אז אולי המרצה רוצה לבוא לריב וגם הרביעית זה הוכחה.
אבל ככה שכל המבחני ההפרכה זה קל מדי, אבל כמובן שזה לא הסבר מתמטי ללמה זו הפרכה, או סליחה, במקרה הזה הוכחה, ואנחנו עכשיו נוכיח את זה כמו שצריך. ואם כבר הגענו לכאן ואמרנו דברים דומים על חיתוך, אולי שווה גם להעיר על איחוד, איזה תכונות הוא כן או לא, או מקיים או לא מקיים, כשמדובר על תכונות של יחסים, ואז תנסו לחשוב אתם עצמכם גם לגבי הפרש והפרש סימטרי, שאר הפעולות היותר מוזרות. כשמדובר בקבוצות. אז זו הוכחה. בסדר? ושאני נוכיח זאת. אפשר לעשות להפריך. בסדר? תוסיפו פה איזה כמה זוגות שיהיה רפלקסיבי, כנ"ל פה, שיהיה גם סימטרי, תעשו איחוד, תראו שהוא סימטרי ורפלקסיבי. תנסו עוד דוגמה, תראו שגם זה יוצא. תנסו לה אפילו עוד אחת. ואז תגידו, טוב, במקום מה זה עובד, למה זה עובד? אם שניהם רפלקסיביים, ואפילו אם רק אחד מהם, כמו שאמרנו מקודם בעל פה בהקשר מעט שונה, אז גם זה יהיה רפלקסיבי, כי זה מכיל אותו, כן? אפשר גם האמת, כי אני זוכר שסטודנטים הוכיחו את זה גם ככה, לא ברמת האיברים, אלא ברמת התנאים, או לפחות חלקית, התנאים ששקולים להגדרות של הרפלקסיבי וכולי, עם קבוצות, כי גם אלה דברים שבחלק גם נרשמו לאורך ההרצאה, אז אפשר למשל לעשות את הדבר הבא. אז ראשית, נוכיח שהייחוד הוא רפלקסיבי. נזכור שיחס הוא רפלקסיבי אם ורק אם הוא מכיל את יחס הזהות I של A. כך, נתון ש-I של A גם R וגם S מכילים אותו, וצריך להראות שהוא מוכל ב-R איחוד S. יצא לי חיתוך, זה נכון גם לחיתוך, כן, כמו שאנחנו נעשה הפסקה, אבל פה השאלה היא על איחוד. שוב, אפשר, אני חושב שאני אגמר את זה בפרוש בכתב, אפשר ללכת ודי בקלות עם ההגדרה יהי A, צריך להראות A פסיק A, בסדר? אבל צריך להראות גישה גם אחרת, שזה גם אפשרי, ושוב, לאורך ההרצאות, מוקים שמוקים, כל אחד איך שהוא למד, באמת, כל תכונה כזאת, אולי חוץ מהטרנזיטיבי, שהיא יותר מגעולה מאחרות, כמו שאתם יודעים, כל תכונה כזאת, רשמתי, בסדר? משהו שקול. כלומר, לא רק יהיו A ו-B, בלה בלה בלה, אלא R הוא רפלקסיבי עם, מכיל את הזהות. R הוא אנטי-רפלקסיבי עם, החיתוך עם הזהות, קבוצה ריקה. R הוא סימטרי עם, שווה למינוס אחד שלו. R הוא אנטי-סימטרי עם, וכן הלאה. אז באמת, אנחנו יודעים שכל אחת מהמשתתפות באיחוד מוכלת באיחוד. ספציפית למשל, R מוכל ב-R איחוד S, ומכיוון שהחלה מקיימת אם A מוכל ב-B, תכל'ס זה טרנזיטיביות, כן? אולי אפשר לשאול את זה יפה. וביחד עם זה ש-I A מוכל ב-R, מטרנזיטיביות ההכלה, איזה ניסוח יפה. באמת אפשר להסיק ש-IA מוכל ב-R איחוד S. כמו שרצינו. שוב אני אשים את זה בצבע אחר. כמובן, היה אפשר להתחיל עם היהי ויהיו ותהיין, זה מצוין. אז כמובן, אפשר להתחיל עם יהי A ב-A, צריך להראות A פסיק A שייך ל-R איחוד S, וזה מצוין. וזה היה עובד וזה טוב. אפשר גם בלי, מדי פעם שווה לראות דרכים אחרות לגשת אל השאלות. אז אני ממשיך אל החתיכה הבאה בדיון שלנו, שאלות על מה שרשמתי עד לפה? אלעד, אתה יכול להזכיר מה זה IA? יחס הזהות, כמו שגם דיברנו עליו מקודם, כל הזוגות של איבר עם עצמו. אחד עם אחד, שתיים עם שתיים. כמובן שהקבוצה לא חייבת להיות קבוצה של מספרים, כן? אבל זו הדוגמה שאנחנו נותנים.
זה כאילו הקבוצה, התת קבוצה של A, שכל מספר יושבים עצמו בזוג. אז שוב, זה לא אותה קבוצה של A, כי יש איברים בודדים ופה יש זוגות. זה היחס שיש בו כל הזוגות, לא פחות ולא יותר, של איברים, איבר עם עצמו. אחד עם אחד, שתיים, שתיים וכן הלאה. הבנתי, תודה. שאלות נוספות, חברים. אוקיי. אז מה לגבי הסימטרי? באופן די דומה, אפשר להתחיל גם בתכונה של סימטרי. שמתדברת על מה שטענו פה, כמו שקראתי בעל פה. אז נוכיח שהייחוד הוא סימטרי. נזכור שיחס הוא סימטרי, אם ורק אם הוא שווה ליחס ההפוך. אז כך בעצם נתון ש-R מינוס 1 זה R, ו-S מינוס 1 זה S, וצריך להראות ש... אותו דבר גם ל-R ייחוד S. R ייחוד S מינוס 1 שווה R ייחוד S. אם הוא שווה לו המינוס שלו, למינוס 1 שלו, אז הוא סימטרי, זו ההגדרה של סימטריות. הגדרה שקולה, שהוא לא הגדרה ברמת האיברים, אלא ברמת הקבוצות, איפה אני קורא לזה רמת המיקרו לעומת המקרו, איזו שטות כזאת. עכשיו באמת מה? מה הרעיון? R ייחוד S מינוס 1 זה שווה ל-R מינוס 1 ייחוד S מינוס 1, ובאמת נתון שהם שווים כל אחד להופכי שלו. עכשיו השאלה היא לגבי המעבר הזה, מי אמר שהוא נכון? כמובן יכול להיות שזה הוכח בהרצאה, אתה רוצה דוגמא זה מדי פעם, לא? או בחוברת, אבל משהו שעל זה נופל לשאול את השאלה, אז זה צריך להסביר את המעבר הראשון. כן, כנראה כדאי להוכיח ברמת האיברים. סוג איברים נמצא פה. אם ורק אם, לפי ההגדרה של יחס הפוך, כן? הוא נמצא B ייחוד A, סליחה. B, נכון. A פסיק B נמצא ביחס ההפוך של R ייחוד S, אם ורק אם B פסיק A נמצא ביחס עצמו, יעני ב-R ייחוד S. הגדרת ייחוד, הוא נמצא באחד מהם. אם הוא נמצא ביחס R, אז ההפוך נמצא ביחס ההפוך, אותו כנ"ל לגבי S, זה ההגדרה של יחס הפוך, יעני AB שייך ל-R מינוס 1, או AB שייך ל-S מינוס 1, ואז אם זה נמצא גם פה וגם פה, אם ורק אם באמת הוא נמצא ב-R מינוס 1, ייחוד S מינוס 1, לפעמים גם פה נכנס בשורה אחת פחות או יותר. מעבר ראשון הוא הגדרת יחס הפוך, השני הגדרת איחוד, השלישי שוב הגדרת יחס הפוך, והרביעי שוב הגדרת איחוד. אם כבר בכל מקרה מוכיחים כאן ברמת האיברים, נעשה את המרכאות לפני הבית גם, אולי עדיף לגשת כך לשאלה מלכתחילה. כלומר, יהיו A ו-B ב-A, צריך להראות ש-A פסיק B, A ו-B סליחה, סימטריות, A ו-B ב-A, כך ש-A פסיק B נמצא ב-R ייחוד S,
צריך להראות שגם b פסיק a נמצא ב-r ייחוד s. מה שהערנו על רפלקסיביות בצבע טיל, שלא צריך, אפשר היה הסדרנו יופי בלי, פה המעבר הזה אכן נכון, אבל הוא לא מובן מאליו. כן, זה לא 1 ועוד 1 שווה 2, אז צריך להסביר, צריך להסביר אותו. אם אני מסביר אותו, שוויון בין קבוצות, אני מסביר בו אחד של החלה דו-כיווני, לוקח איבר פה, אם ורק אם הוא פה, אז כבר עבדתי עם איברים, בואו נעשה את זה מלכתחילה. בסדר, מלכתחילה כנראה יותר קצר, לעשות a פסיק b בייחוד, ונראה שגם הזוג ההפוך נמצא שם. על סמך זה ששניהם סימטריים. הוא די מזכיר את איך שוכחנו את העובדה שחיתוך הוא כזה, אמרנו חיתוך הוא כזה גם ב... לפני, סליחה, היו גם לפני ההפסקה. שאלות אלה... ממה שרשמנו פה, חברים. אתה חייב להסביר את זה באופן מפורט עד כדי כך, ובוודאות הוכחנו את זה בכיתה, ודאי. תראה, היה בהרצאה, זה נימוק מספיק טוב. סטטיסטית מניסיון, סטודנטים נוהגים להפריז במה היה בהרצאה ומה לא. בסדר? היה בהרצאה, זה היה בהרצאה. היה בהרצאה. עדיף להוכיח את זה. אני לא רוצה שכל דבר עכשיו יצטרך, דברים שהוא בהרצאה תוכיחו. כי אם היה בהרצאה, זה היה בהרצאה, לא צריך, לא צריך כאילו להתעכב. אבל באמת צריך לשים לב טוב, כי בדרך כלל ההרצאה אנחנו יודעים, אנחנו אומרים, מגדירים את המושגים, נותנים דוגמאות, ומתפנים להוכיח תכונה או שתיים. יש פה, זה נכון גם אם אני אחליף את החיתוך, את הייחוד, סליחה, בחיתוך, זה כן, יש הוכחה של זה בשיעורי בית, אני זוכר את זה. שיעורי בית זה משהו אחר. שיעורי בית זה משהו אחר. היה בהרצאה, זה היה בהרצאה, שזה אנחנו עושים, יש בהרצאה, מה שהרצאה, נוכיח שוב, מה אתה רוצה, אתה הוכח אותו בהרצאה. אבל שיעורי בית זה... דברים לכם לתרגול. אם קיבלתם שוב פעם שאלה שכבר הופיעה בשיעורי הבית, לא מתלוננים. אז יופי, כבר פתרתי אותה. למה כי צריך לשאול את הפתרון? שאלות נוספות למה שרשמנו פה, חברים. אוקיי. אז סגרנו פינה פה, נכון? כן, זה היה שם א' וב', אבל לא מפתיע במיוחד הסעיפים. אם מישהו שוב יש לו שאלה שרוצה שנפתור, שאלות כלליות יותר, שאלו בשמחה. אם לא, אז אני שנייה הולך לשאלה הרביעית במבחן הזה. יש לי שאלה, אני אשלח אותה בצ'אט. כן. זה נראה אחד מבחנים של הקורונה לפי המבנה של השאלה. הסדרה א' תשפ"א א' או א' תשפ"א או משהו כזה. יש לנו הרבה כיף בשנים האחרונות קורונה, מלחמות. וופ. מה שאני אעשה את הסקיילים. אני רוצה להגיד שזה אותו מארבע, ארבע נקודה, שלוש, אני זורק פה דברים. תהיינה A, B, C ו-D קבוצות, כל של, קבוצות של הקבוצה, אני לא יודע מה זה של הקבוצה, לא צריך פה את המילים של הקבוצה, פשוט הוא השתרבב בהקלדה, הוכיחו כי מתקיימת ההכלה, whatever. האם גם ההכלה ההפוכה נכונה? הוכיחו או תנו דוגמה נגדית. טוב, מפתה להתחיל מהשאלה השנייה. שם נתנו לנו את האופציה לנסות להוכיח או להפריך. אז אני חושב ששווה לנסות להתחיל משם. אז תמיד כדאי להתחיל בכל מבחן, בכל קורס, בכל מוסד, גם בבית ספר. מהשאלות שאני יודע. ובדרך כלל אני יודעת משהו יותר קל. כמו שמדגשנו היום כמה פעמים, שוב, יותר קל להפריך, אז בואו ננסה קודם כל להפריך את הכיוון השני.
לנסות להפריך את הכיוון השני. דרך אגב, נדבר בקבוצות, אני פחות מתחבר, אבל מי שזה עושה לו את זה, אני לא שופט. לצייר מה שנקרא דיאגרמת ון, כן, העיגולים האלה שחותכים או לא חותכים, ואם זה נותן לכם אינטואיציה, אז לכו על זה. אני מתחיל לנסות להפריך את הכיוון השני, שוב, דוגמאות נגדיות לא צריכות להיות R ו-Z ו-Q, יכולות להיות אם אתם רוצים, אבל הן לא צריכות. יכולות להיות קבוצה של 1, קבוצה של 2, קבוצה של 1, 2, משהו בסגנון הזה. בהמשך גם לדוגמה, להפכה הקודמת שעשינו, שניסינו פעם אחת, טיפה התפקשש, אבל ניסינו משהו שני. נראה לי פחות, כי אפשר לעשות משהו דומה פה, 1, 2, 3, 4, או איזשהו משהו כזה בסגנון, אם באמת אנחנו חושבים שזו הפרחה. בסדר? לפי עכשיו שאלה מנוסחת, מפתה להגיד שכן. ואנחנו לא יכולים להבטיח שאלו באמת הם פני הדברים. יש למישהו דוגמה, דוגמה נגדית להפרחה? ננסה, כי אני לא מבטיח שנצליח, אבל תנסו. יש למישהו רעיון? או מישהו פה בבית מתגן משהו? מתגנים צריך לפתוח חלון. הבעיה היא לא יודע איפה אתם גרים, באיזה קומה וזה, אני גם קומה חמש. בגדול קומה חמש, אתה אומר, יבואו פחות חרקים, יעני. זה בעיה של בתי קרקע. תקשיבו, פותחים חלון כשיש חושך בחוץ ומנורה דולקת, נכנסים כאילו דרקונים, בסדר? החליסי רוכב ודברים מפגרים, כזה אש, אני לא מגזים, כזה אש היה לי פה כמה ימים. עכשיו, מי אמור להרוג אותם כאילו? אני, כל אחד והתפקידים שלו בבית. ואז אני אומר, טוב, אז לא נפתח חלונות, כי עכשיו אני צריך לחפש אותם, הם קופצים עליך וזה. רשתות עולה מלא כסף, אתה יודע, אתה בגיל בכלל, אתה לא בגיל, של לכלכל בית, מי שכן, אז אולי מכיר. רשת זה מגוחך כאילו, זה לא... לא עולה מיליון שקל, אבל באמת זה יכול להגיע לבית, סתם, אני יש לי 4.5 חדרים, זה 10,000 שקל כאילו, עשינו רשתות לכל החלונות כמו שצריך. אז לא עשיתי רשתות. אתם תהיו בהייטקס, תעשו ארגזים, תעשו רשתות גם על המכונית, תעשו רשתות. אבל אני פחות מסתדר לי עכשיו. ומצד שני, הערך של הטיגון הוא בלתי נסבל, אז אני... cut in the middle, מה שנקרא. אדם בתווך. בכל אופן, מוריי ורבותיי, אתם לא מריחים שאני מריח. זה סבבה כאילו, זה לא מישהו שורף משהו, אבל עדיין. זה התחיל לעשות להפריך את הכיוון השני. יש מישהו דוגמה? כן או לא? לרלרתי, נתן לכם עוד איזה חצי דקה לחשוב על דוגמה. תראו, אם בואו נעשה ביחד בראש, אולי אני אלך שנייה ללוח הלבן, שם יותר קל לקשקש כאילו. אם אני נגיד הולך לדוגמה בסטייל של הדוגמאות הקודמות. 1, 2, 3, 4, נגיד מתחיל עם איברים שונים זה מזה. אז כשאני עושה ייחוד C, פחות B ייחוד D, יש לי פה 1, 2, זה הייחוד של A ו-B, פחות 3, 4, ההפרש מסכן לא עושה כלום, נשארתי עם 1 ו-2. אם אני אעשה A פחות C, או לא, A פחות B ייחוד C פחות D, כבר נלך לשנייה. צריך להיות שם 1, 3, לא? זה עשית שם 1, 2 זה A ייחוד B, זה מסכים, מולות מסכים. A ייחוד C. קשבתי קשב רב למה שאמרת, לא מצאתי שקרים. 1, 3 פחות 2, 4. ועכשיו זה B. עכשיו זה 1 פחות 2, שזה פשוט 1. ואני עושה לזה ייחוד 3 פחות 4, שזה 3. ושוב פעם יש לי 1, 3. אז זה לא מפריך. אפשר להשתמש שם בקבוצות ריקות אולי? או שלפי הנוסח של השאלה עדיף שלא? השאלות, השאלה, אני עכשיו לא רואה אותה כי אני הלוח הלבן, רק שנייה. לא נראה שאסור קבוצות ריקות, מותר קבוצה ריקה, לא אומר שזה יפריך, אבל מותר. בכל מקרה, אנחנו רואים שקבוצות שונות לגמרי אחת מהשנייה, לא עוזר. אבל מה, אם נעשה הרבה קונטרול Z, או שעשה הרבה קונטרול Y, ואז נמחק רק את מה שחשוב, זה יותר חכם כנראה. יש לי פה גם מחק, לא רק קונטרול Z.
הייתי אומר לעצמי, למה אתה משתף את הלוח הלבן של הזום, תעשה מייקרוסופט פיינט או הרבה יותר נוח או שיט כזה, וכל פעם אני חוזר ללוח של הלבן של הזום. מצד שני, אם אני בא ואומר, וואלה, בוא ניקח את כל הקבוצות אותו דבר, זה הניסיון שדווקא כן עבד, בדוגמה יש ניסיון להפריך שם מקודם, אז זה לא יהיה טוב פה, גם פה זה לא יפריך. כי אחד איחוד עם אחד זה אחד, אחד איחוד עם אחד זה אחד, זה פחות זה, קבוצה ריקה. ויש לי A פחות B, אז זה 1 פחות 1, איחוד C פחות D, שזה 1 פחות 1, וגם זה קבוצה ריקה, איחוד קבוצה ריקה, זה קבוצה ריקה. גם זו דוגמה לא טובה. שימו לב מה עשינו. וזה גם, הרי שאלות הקבוצות זה נפוץ, ראיתם מבחן דוגמה, מן הסתם גם אצלנו מבחנים יהיה כמו שאמרנו. צריך לדעת לגשת, להוכחה ולהפרחה. איזה סוג של דוגמאות ניסיתי פה? מצד אחד של המטבע, הדוגמה של הקבוצות, אין אף איבר משותף, מה שנקרא קבוצות זרות. מצד שני, קבוצות שבדיוק אותה קבוצה כל הזמן. לא זה עבד ולא זה עבד. שניהם כאילו, לצערי, עבדו, כי לא נתנו לי דוגמה נגדית. אז אם אני מחפש דוגמה נגדית, איך אני יכול לגוון בחיפושים שלי? במקום אחד עכשיו בכל הקבוצות לרשום שתיים, זה לא דוגמה אחרת באמת. במקום 1, 1, 1, 1, לרשום 5, 9, 10, 15, גם לא דוגמה באמת אחרת, כי דוגמה של דברים שונים כבר ניסיתי ולא עבד. אז מה נותר לי, איזה סוג דוגמה אני יכול לחפש, סוג חדש של דוגמה שאולי כן יפריך, קבוצות שחלק מהאיברים שלהם משותפים, וחלק לא. אז ספציפית יש לי כבר, אם אני לא טועה מה שאני עושה בראש, דוגמה נגדית, לפני שאני נותן אותה, מישהו רוצה אולי לנסות כן וכל זאת דוגמה משלו, שוב, טענה לא נכונה, בואי נחפש דוגמה נגדית. הפתרון הפורמלי, אני הולך אל החזרה אל הליקס, אז בואו נתבונן בדוגמה הבאה. לבחור פה מספרים שאתם אוהבים, העיקר זה הסגנון של הדוגמה. יש איברים משותפים, אין איברים משותפים, לא משנה מי המספרים, אותיות סמלים שרשמנו. נניח ש-A זה 1, 2 ו-B זה 1, ונניח ש-C, שיהיה גם 1, 2, הכל זה קריטי. וש-D יהיה 2. צד אחד, אני מדבר על הקבוצה A ייחוד C, פחות B ייחוד D, יש לי פה 1, 2, ייחוד 1, 2, פשוט המקום פה בלוח הלבן, אני רושם את זה בריכות יחסית, פחות 1, ייחוד 2. תכלס בשני האגפים של ההפרש יש את 1, 2. איחוד לא מתרשם מאותו האיבר כמה פעמים, רושם אותו פעם אחת וזהו, וזה יוצא קבוצה ריקה. ברור שאני לא טועה בדברים שאני רושם. מן הצד השני, אם אני אעשה קודם כל את ההפרש ואז החסר, ואז זה האחד, קחו את זה, האחד, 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 לא יודע. יש לי פה 1, 2 פחות 1. איחוד 1, 2, שזה C גם, פחות 2. 1, 2 פחות 1 זה 2, 1, 2 פחות 2 זה 1, 1 ו-2 בייחוד זה 1, 2, וזה לא אותה קבוצה, ואלו לא אותן קבוצה. הצלחנו להפריך. אבל שוב, אתם רואים את אופי הניסיון שלי. ועוד פעם, טענות על קבוצות חוזרות על עצמם במבחנים. גם אצלנו במבחן יהיה כאלה. כל הקבוצות שונות, קבוצות זהות, לא זה ולא זה עבד, מה עוד נותר? חלק מהאיברים משותפים. אבל יש לנו מפריש הזה של שווה, כאילו, מפריש אמור להיות מוכן. לא, שוב, יש פה שתי שאלות. שאלה ראשונה, להוכיח. זה לא הפריחו, זה הוכיחו, נקודה. זה עוד לא עשיתי. נכנסתי מתחיל מהשאלה השנייה. האם גם ההכלה ההפוכה נכונה? אז פה התשובה היא לא. הקבוצה שקיבלנו לא מכילה את זאת. אני יודע שההכלה בכיוון השני מתקיימת. אז גם ההכלה ההפוכה הנכונה זה כמו להגיד שקבוצות שוות, כי זה תהיה הכלה דו-כיוונית. אז סיכמתי את זה ככה, הקבוצות לא שוות. כן, אפשר עכשיו להגיד מפורשות. הקבוצה
שהאיחוד פחות האיחוד לא מוכלת באיחוד בין ההפרשים. אפשר להדגיש שההכלה בכיוון השני לא מתקיימת, או ההפוכה, איך שהשאלה ניסחה את זה. אין, 1-2 לא מוכל בקבוצה רגע. אבל יש את ההכלה שצריך להוכיח, כי התחלנו, אמרנו מהדבר הקל יותר, תמיד תעשו את זה. במבחן יש הרבה זמן ביחס למה שצריך לפתור, אבל וגם לרוב הגדול סטודנטים יש תוספות זמן, כי מלחמה, כי לא יודע מה. ואז כאילו יש מספיק זמן, רציתי להגיד, אבל מתישהו גם זמן קצר. מתחילים מה שקל יותר, זה קשה מה שרים לאחר כך. קודם כל שיהיה לי את הנקודות שאני יודע בדיוק. שאלות נוספות על מה שרשמנו פה? אתה יכול לחזור בבקשה על איך הסקנו את הדבר הזה משתיים? כאילו, שאלה שנייה. לא הבנתי את השאלה. כאילו, איך ידעת להבין מהניסוח הזה מה שעשינו? שיש פה שאלה של הוכיחו הפריחו, כן? השאלה הזאת. על ההכלה בכיוון ההפוך. נתנו לי את הפתח לנסות להפריך, לא אמרו לי שזה הפרחה. אבל כמו שאמרנו כל הזמן, מה יותר קל לעשות? זה להפריך. אז אני מתחיל מלהפריך. ואת הניסיונות שלנו עשינו בלוח הלבן מקודם. קודם כל קבוצות שוות, ניסיונות שכמותם ניסינו בדוגמאות קודמות. אתם רואים, כל הדוגמאות חוזרות את עצמן. קבוצות שוות, וואלכ, לא עבד. קבוצות שונות לגמרי, לא עבד. קבוצות עם חלק מהאזורים המשותפים, עבדו. נתנו לי הפרחה. באמת ההכלה בכיוון השני לא עובדת. הקבוצה הזאת לא מכילה את הקבוצה הזאת. מצוין. את השאלה הזאת ענינו, נתנו דוגמה נגדית. עכשיו שוב, יש את השאלה הראשונה לפתור. יש לי שאלות נוספות, חברים, לפני שנמשיך להוכחה עצמה. רגע, שזה יהיה התרגיל האחרון שנעשה, לפי איך שהשעון נראה. אוקיי. אז בואו ניגש אל המחלה עצמה. כעת נוכיח את ההכלה שבשאלה. אני לוקח על פי הגדרה של הכלה. שוב, אני אומר לפי הגדרה ואז לשם כך, זה בעברית לא נשמע טוב, אבל ככה אני רוצה להדגיש את הדברים. לשם כך יהי. איזשהו x בקבוצה הזו וצריך להראות ש-x נמצא בקבוצה הזו. עכשיו אפשר לנסח את זה בכמה אופנים, נראה לי שהכי נוח זה לקחת את שני הדברים האלו ולסדר אותם באמצעות אם ורק אם. לראות לאן אני יכול להגיע, כלומר לפשט את זה כמה שיותר ברמת הפסוקים, ואז יש לי איזשהו פער יותר קטן, בכל זאת פסוק אחד או פסוק שני, להסביר למה אחד אני יכול להסיק מהשני, מאשר כשזה רשום ככה, ועל הפער הזה לנסות להתגבר עם כללי ההיסק שמופיעים לנו שם בחוברת. אז אם כן, אנו יודעים ש הדבר הזה נכון אם ורק אם x נמצא פה, a ייחוד c, וגם x לא נמצא ב-b ייחוד b. זה ההגדרה של הפרש, הוא נמצא בקבוצה הזאת ולא נמצא בקבוצה הזאת. ואני יכול לסדר את זה עוד כמובן, אם ורק אם x נמצא ב-a או x נמצא ב-c, וגם שלילה של x נמצא ב-b או x נמצא ב-d. המעבר הראשון, אני רוצה לרדת שורה כי זה אומר להיכנס לי בעוד מעבר בשורה הזאת. המעבר הראשון נובע מהגדרת הפרש, המעבר השני נובע מהגדרת איחוד, גם האיחוד של A ו-C, גם האיחוד של B ו-D. יש לי פה שלילה על O, אז עכשיו אפשר לעשות דה מורגן.
אני אראה פה שם סודר יותר. אני מעתיק את זה ואז ממשיך. אופסי קוטרול ויזו לא כזה קריטי לי. אני יכול לרשום ש-X לא שייך ל-B, או אם אתם רוצים not X שייך ל-B, איך שזה אומר לכם? וגם not X שייך ל-B. אני אומר שפה זה וגם, ופה זה וגם, אז אם בא לכם להחליף ביניהם את הסדר או משהו, זה סבבה, ואני גם לא רושם אפילו סוגריים על כל זה או משהו בסגנון. מכיוון שזה אותו קשר וגם, יש לי בתכונה של מה שנקרא קיבוציות, אסוציאטיביות, אם זה אותו קשר, אני לא צריך לשים סוגריים על איזה פעולה אני עושה קודם, כי זה לא משנה. אז זה מה שאני יכול לקבל אם אני מסדר את הדבר הזה. לא נראה שאני יכול לסדר את זה יותר, אלא אם אתחיל לסבך דברים, כמו פילוג ושטויות כאלה. אז בואו שנייה נעצור פה. מצד שני, אוי, באופן דומה, אפשר גם לסדר את הדבר הזה. זה נכון, אם ורק אם הגדרה של איחוד, הוא נמצא פה. או נמצא פה. וכל אחד מהם זה נכון, אם ורק אם... אוי, אז זה קרה. חסי רק, פתור לא נכון. אם ורק אם הוא נמצא ב-A, וגם לא נמצא ב-B. פה שני סוגריים שרואים, תראו שזה רק עם סוגריים היפים יותר. x שייך ל-a וגם לא ב-b. אפשר לשאול שייך עם קו עליו במקום מנות בחוץ. מה שאני רואה את הקשרים נראה לי זה עדיף, לא, באמת, באמת לא קריטי מתמטית או משהו, זה עניין של סימון. וזה אומר ש-x שייך ל-c וגם אל נות x שייך ל-d. אנחנו רוצים להראות שהפסוק הראשון גורר את השני. שמהפסוק הראשון אפשר להסיק את השני. מזה, זה כאילו מה שנתון, אני לא שומע אותו. מזה, מה שנתון, להגיע אל המסקנה, שזה זה. עכשיו אפשר לקחת את זה ולהתחיל לסדר פה פילוגים עניינים, נראה לי אבל שווה לסמן דברים שאין לו פשוט פחות לרשום. אז אנחנו רוצים להסיק מהפסוק הראשון. רגע, אלעד, למה סידרת את... את A הפרש B ייחוד C הפרש D? כדי שיהיה לי יותר קל לעבוד איתו. עכשיו, כשיש לי פסוקים עם קשרים ביניהם, אין לי יותר פעולות הקבוצות פה. לא פה ולא פה. אני יכול לשכוח את כל מה שלמדתי החל בהרצאה 5. עכשיו השאלה היא שאלה של השבוע השלישי לסמסטר, או הרביעי, תלוי כמה הספקנו. תשובה היא שאלה של כללי עסק, ובהם, ברוך השם, יש לי מלא מלא בטבלה בדף הנוסחאות. אם שנייה נסמן, ב-P את X שייך ל-A, ב-Q את X שייך ל-B, ב-R את X שייך ל-C, וב-S את X שייך ל-D, נקבל שאנו רוצים להוכיח את הטיעון הבא, להראות שאנו תקף בזה, הפסוק הזה הראשון, גורר את הפסוק הזה השני. עכשיו בשפה שלי הפסוק הראשון הופך להיות P או R, כי X שייך ל-A ו-X שייך ל-C, זה P או R, וגם נוט Q וגם נוט S, כי זה נוט X שייך ל-B ונוט X שייך ל-D. אנחנו רוצים להראות שזה גורר את החתיכה הזאת, שזה P וגם נוט Q. נכון? כן. P וגם נוט Q, או P וגם, סליחה, R וגם נוט S. וזה כבר תקפות של טיעון.
האמת שבשאלה הזאת לא באו לריב איתנו על טבלה, אז אם מישהו רוצה לעשות טבלה, יש פה ארבע פסוקים, נכון? טבלה עם 16 שורות, יכול לעשות ולהראות שבכל פעם שזה טרו, גם הדבר הזה טרו, אבל לא נראה לי שזו הייתה המטרה מלכתחילה. אם באמת בחרנו לתרגם את זה לשפת הפסוקים והטיעון, אז אני צריך להשתמש כללי ההישג והשקילויות שלמדנו, ושוב מופיע, כללי ההישג והשקילויות, כמו שגם הזכרנו בהתחלה, הזכרנו גם עכשיו, כל הטבלאות האלה מופיעות בדף הנוסחאות. זה כן. אתה לא צריך לדאוג מהאם אני זוכר או לא זוכר את הכללים. ואנחנו יודעים שאין מה לעשות, אבל כך בדרך כלל הם פני הדברים. אם יש לי וגם ואו, אני צריך לעשות קצת פילוג, באיזשהו שלב של הקריירה שלי. אז אפשר לעשות פה איזשהו פילוג מסוים, אז אפשר כמובן להשתמש בכל כללי ההישג והשקילויות הלוגיות שאנו מכירים, והם נמצאים בדף הנוסחאות, לא צריך לדאוג מלזכור אותם או משהו. כרגיל, אני לא זוכר שאלה אחת כזו שאין בפילוג מתישהו. כשיש או וגם מתישהו צריך פילוג. אלעד, כן. יש לי שאלה, לא יכולת להמשיך ולפשט את החלק השמאלי ולהגיע בסוף לחלק הימני, ואז להראות באמת ש-X שייך לצד שמאל גם X שייך לצד ימין? כן, יכולתי, זה מה שאני עושה בעצם. אני פשוט... כן, ללא הכלל העסק. זאת אומרת, ללא הכלל העסק. זאת אומרת, בלי, כאילו, פשוט. אלא אם? כל מיני הגדרות לי מנהם. לא יודע, לעשות פה אולי... לא יודע, כאילו, סתם אני שואל. הגדרות הן כולן אם ורק אם. ואני יודע שזה לא אם ורק אם פה, כי זה לא החלה דו-כיוונית. מתי שהוא צריך גרירה שהיא חד-כיוונית. הבנתי. גרירה חד-כיוונית היא לא לצערנו שקילות לוגית, אלא חוגים לקרוא לה בשפה שלו ככלל עסק. אם אני לא רוצה לסמן P, Q ו-R, רוצה לשאר עם זה, אז אפשר. ולהגיד, אני עושה את העסק הזה או העסק הזה, אבל איזשהו כלל עסק אני צריך פה. כי אני יודע שזה לא יעבוד באופן דו-כיווני. אוקיי. ספציפית, אז פה, אז מה שלנו כבר תם, בואו נקצר תהליכים, זה בראש שלי די קצר, אבל אם אני טועה, אז תתקנו אותי, ותנסו כבר אחר מכן אולי בעצמכם. אני עושה פילוג שנייה, וזה תכלס חץ דו-כיווני. אז אני עושה פילוג, אני עושה P, O, not Q וגם S. סליחה, P וגם. Not Q וגם not S. או, מי שהיה בתוך הסוגריים יצא החוצה, ולהפך. R וגם. נוט קיו וגם נוט אס, ועכשיו אני שנייה אפטר מנוט אס ומנוט קיו, זה סימפליפיקציה, ויקבל את זה פילוג ואז פישוט, להעיף את מי שאני לא רוצה, וגם זה מותר. בסך הכל, הטענה שלנו באמת נכונה. דרך אחרת, לשקול אותה, להגיד עכשיו שוב, אני מסמן פי, לא מסמן פי, זו אותה דרך בשינוי הדרת. דרך אחרת, גם מתמטית תכלס לא, אבל נראית אחרת בכל זאת באופן מספיק אחר, כשקרה לה ככה, זה לחפש עם פעולות על קבוצות. זה גם מה שיש לנו א', כידע מתמטי, ב', בדף נוסחאות. למשל, a פחות b, זה a חיתוך b משלים. ו-C פחות D, זה C חיתוך, D משלים. אז יש לנו פה חיתוך ואיחוד ולעשות פילוג כתכונה בין קבוצות. זה בהחלט גם יכול לעבוד. ומתי שהוא צריך גרירה אחת. כי אנחנו יודעים שזה לא עובד, כמו שהפכנו, בשני הכיוונים. אוקיי. טוב, הזמן שלנו תם. צריך להתקדם לשאר העיסוקים. היום עוד ארוך והמלאכה עוד מרובה.
כשהדברים יהיו מוכנים, שוב, כעניין של כמה שעות עד שכל הדברים מתקמפלים ומעובדים היטב, אני אשלח לכם את זה, גם הקלטה, גם סיכום. אני חוזר בקצרה, דברים, שלחתי הודעות מסודרות גם במודל, גם דרך הוואטסאפ לאורך הסמסטר, ובפרט על המבחן, מה המבנה, מה, איפה כדאי ללמוד. תסתכלו שוב על הדברים, חבל למקד, מה החומר, איפה, מה ירד, כן? חבל למקד את ה... איזה סגנון שאלות לו, כאילו, ראש שאלה, למדתי, לא למדתי. עשיתי איזשהו פירוט יחסית יפה, שלחתי הודעה, אמרתי לכם לקרוא הכל, מקווה שבאמת כולם יקראו הכל. ושלחתי גם הרבה הרבה לא, כישורים לשיעורי חזרה ופתרונות של שאלות בסגנון המבחן שלנו. זה... יש לכם איך ללמוד, ושוב, אני לא אומר את זה סתם. תשאלו מי שהיה בסמסטר, מי שהיה בסמסטר קודם, איך בסך הכל... הם סיימו את הקורס, מה הממוצע הסופי של הקורס אחרי שני מועדים, בסדר, באו אולי חלק באים מועד א', קבלים כפה, ומועד ב', קבלים קצת יותר טוב, ואני מאמין שהוא היה יותר גבוה מקורסים האחרים של מתמטיקה שאתם עושים, אבל אני לא רוצה להבטיח דברים עד שאתם לא תעמדו בהם. יש מישהו שאלה כללית שהוא רוצה לשאול בכל זאת לסיום? כאילו לא ספציפי... אני אשמח להסבר של השורה האחרונה רק, ילד. במה השתמשת? פילוג? אוקיי, איך ואחרי הפילוג? פשוט, אהבתי את ה-S ואהבתי את ה-Q. Simplification. סבבה. הערות נוספות אחרונות, חברים, מישהו, משהו, מתישהו? אוקיי, שמור עצמם תולי בריאים, זה מה שחשוב. לא כל איך קשורה, אז ניפגש בדידה 2 או משהו כזה.